וואו, איזה שחמט גלובלי ארצות הברית משחקת כאן. 70% מיבוא הנפט של סין עובר במלאקה, ורוב הייצוא הסיני לאירופה עובר שם. ארצות הברית יכולה לחסום את המיצר הזה תוך שעות. לא הרבה יודעים, אבל פלנטיר בתחילת הדרך היה לה קשה לגייס כסף, ומי שמימן אותה היה אינקיוטל, שזה זרוע ההשקעות של ה-CIA. מה שיקרה במזרח התיכון, בהורמוז, יקבע את הדין של מה קורה בכלל המקומות בעולם. מדינת ישראל צריכה להפוך לקרן הון הסיכון הגדולה בעולם, כדי שנוכל למסות את ההייטק, כדי שנוכל לתת דמי קיום לכמה מיליוני אנשים שעומדים לעבור ליומיים עבודה בשבוע. האם רונלדו יעבור להפועל תל אביב? אתה לוחץ? לא. אבל כבר לחצת. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש. זה לא יהיה אותו עולם. יונתן, מה נשמע? בסדר. שוב אנחנו אני בחושך, אתה באור. אתה בשוויץ, אני בתל אביב. יש לי עוד איזה שעתיים האור כאן. איך העניינים בשוויץ? טוב, אנחנו תכף נדבר על התחושות שלך, כי כל פעם שאתה בחוץ, אנחנו מקבלים קצת sanity checks מהעולם, אז זה נחמד לנו לפודקאסט, אבל קודם כל יש לנו מישהו שיכניס אותנו עם אות, אז נקבל אותו בברכה, את בנקו. ברוכים הבאים לשולחן 4, הפודקאסט האהוב, שעסק בעניינים ברומו של עולם. בוא'נה, מה זה מהזיכרון? בטח, הילד נטורל. וברוכים הבאים באמת לפרק 52. אגב, שנה עגולה, סחתן עלינו. אנחנו מקליטים במוצאי יום העצמאות, ה-22 באפריל, ובזמן שאתם שומעים את זה, אנחנו ב-24 באפריל, כי יש חבר'ה שביקשו להצמיד תאריך למספר של הפרק, אז הערה טובה, תודה רבה, הננו מבצעים. ועל מה נדבר השבוע, מאזינים יקרים? שוחחנו מן הסתם על המלחמה במפרץ די הרבה, והבנו שהסיפור האמיתי הוא שליטה על מיצרי הורמוז. אולי נתינת הטון במיצרי הורמוז. אז היום ננסה לקחת את זה מ10,000 ל30,000 רגל, כי משם רואים לא רק את המפרץ, אלא את הגלובוס כולו. ועל הגלובוס הזה ישנם 4 צווארי בקבוק, או choke points, שבעלי חשיבות עליונה לתעבורה ימית של נפט או סחורות. על 3 כבר דיברנו. היום נדבר על הרביעי וכנראה החשוב מכולם, האמא של המיצרים, האבא של הצ'וק פוינטס, מיצר מלאקה שבאינדונזיה. אז אנחנו לא שכחנו, וטראמפ בטח שלא שכח, אנחנו נדבר על זה. אחר כך, יונתן, נדבר על אלכס קרפ, מייסד פלנטיר, שמשתף סוג של מניפסט, מתוך הספר שלו, הרפובליקה הטכנולוגית. והספר הוא בעצם הסבר ללמה פלנטיר קיימת, ולמה ממשלות צריכות לשלם לה הרבה כסף. קרפ מתמצת את הספר ל-22 נקודות מעוררות מחשבה, על הקשר החדש בין ממשלות לעסקים, ועל תפקיד המלחמה בהבאת שלום. יש לו כמה רעיונות מעניינים שנעבור עליהם בשמחה, איש מעניין לכל הדעות, ואולי כדאי קצת לחקור אותו. בחלק השלישי נכיר בחור צעיר בשם ברט אדקוק, שבזמן שאנחנו עושים פוט מסאז'ים בפיור רילקס בקופנגן, ברט הצעיר, ברט הצעיר בכל מקרה כבר מכר חברה ב$100 מיליון, הנפיק חברה ב$4 מיליארד, ועכשיו משחרר כבר גרסה רביעית לרובוט הומנואידי, שאוטוטו הולך להגיע לבתים, למפעלים, לבתי אריזה, לבתי חולים, למחסנים. אז נדבר קצת על איפה הטכנולוגיה הזו, ההומנואידית הזאת, עומדת, מה המצב בסין, ואולי גם למה כדאי לכולנו להתעורר. נסיים בברקשר האת'ווי שלאחר עידן וורן באפט, ושלמין 4 החודשים האחרונים היא ברקשר האת'ווי של גרג אייבל, ומדיווח האחרון של החברה לבורסה, אנחנו למדים על השקעה חדשה. גרג אייבל לוקח 300 מיליון מתוך ה-373 מיליארד שיש לו בקופה, ומשקיע בניו יורק טיימס. אז חשבתי שזה מתחבר נורא יפה, כי בשבוע שעבר דיברנו על ביל אקמן, שמתעניין בקטלוגים של מוזיקה, ועכשיו נדבר על העניין המחודש בעיתון שכבר אמרו עליו קדיש,
והנה המניה שלו בשיא של כל הזמנים. נדבר על היתרון העסקי, שמן הסתם זה מה שמעניין את ברקשר, אבל יונתן, מאוד הייתי רוצה גם לדבר על החשיבות החברתית של לשמור עיתונות חוקרת רצינית. אז גם פה יש איזה חדשות מעניינות, סליחה. אז נתחיל בפרסומת. אם אתם שמים לב שהחיוך שלי טיפה עקום, זה בגלל שעברתי טיפול שיניים קשוח לפני כמה ימים. החלטתי שאני גאון, ואני לא רוצה לאחר, ואני יוצא לרופא שיניים שעה לפני, ואז אני מגלה שיש לי פאנצ'ר באוטו. האמת עשיתי טעות, הייתי צריך לקחת מונית, אבל החלפתי פאנצ'ר, הגעתי 20 דקות באיחור שם בקריניצי, אני יוצא מתל אביב, אני מגיע מלוכלך לתוך החדר של הרופא שיניים, והוא עושה לי שם טיפול, יש לי פה איזה משהו בשן, הוא ניקה לי את העצם, עשה לי תפרים, ונתן לי אנטיביוטיקה ל5 ימים. ונזכרתי בפרסומת לאקוסאפ שהקראתי פה לפני כמה שבועות. כי אנטיביוטיקה, בגלל האנטיביוטיקה זו בדיוק הסיבה, חברים, שלשמה נוצרה הפרוביוטיקה ריבלנס של אקוסאפ. כי מה עושה אנטיביוטיקה? היא נלחמת בזיהום. ואיך היא נלחמת בזיהום? הגברת נכנסת למערכת העיכול, מחסלת את החיידקים על ידי פגיעה בדופן התא שלהם. מה הבעיה? על הדרך היא מחסלת גם את החיידקים הטובים שבמערכת העיכול. ולכן מומלץ ביותר, בזמן שאתם על אנטיביוטיקה, להכניס למערכת העיכול פרוביוטיקה, שתדאג לזמינות של החיידקים הטובים. ריבלנס פרוביוטיקה של אקוסאפ מכילה 9 זנים של חיידקים פרוביוטיים, לשיקום ממוקד של הפלורה הטבעית במערכת העיכול, זה חשוב. היא מסייעת גם בהפחתת שלשולים ותופעות לוואי נוספות, שתודה לאל אין לי, אבל בהחלט עלולות לקרות. רגע, אולי אין לי שלשולים כי לקחתי ריבלנס, חומר למחשבה. היא גם יעילה באוכלוסיות מבוגרות, כולל מבוגרים אחרי ניתוח. אבל אל תאמינו לי, תשאלו את הרופא, מן הסתם אותו רופא שנתן לכם את האנטיביוטיקה, בהחלט מוסמך להמליץ גם על הפרוביוטיקה. לאקוסאפ יש 3 סוגים של פרוביוטיקה שונים. ריבלנס שאני לוקח כרגע, הוא הכי מתאים לטיפול אנטיביוטי. יש גם זן ובייס-איט שיותר מתאימות לתמיכה באיזון נפשי ומערכת העיכול והחיסון. כל הפרטים האלה זמינים תמיד באתר אקוסאפ. את הלינק תוכלו למצוא בהערות בתחתית הפרק, מה שנקרא show notes. תודה רבה לחברים באקוסאפ שאתם תומכים בפודקאסט שלנו. תודה רבה לאקוסאפ שאתם תומכים במיקרוביום שלי ברגעים אלה ממש. וכמובן וכרגיל שמאזיני שולחן 4 זכאים ל10% הנחה בקנייה באתר אקוסאפ. פשוט תקלידו table 4, T-A-B-L-E 4, ביציאה בשדה קוד קופון. יאללה, ממשיכים. יונתן, יקירי, מה שלומך? יש לנו איזה מנהג, לא רק שאתה בחול, אבל בעיקר שאתה בחול. הרבה אנשים חושבים שאתה שם לעיסוקיך, הם לא יודעים שאני שולח אותך לשם כדי להביא לנו מידע רוחבי מהאנשים שאתה נפגש ואתה מכיר, וזה ממש, תדעו לכם, לא יסולה בפאז. אנשים בחוץ, לא בקלחת שלנו. זוכר את המערכון בחמישייה הקאמרית על טוקר? לא, תזכיר. המערכון ששניהם, שני הצרפתים, טוקר והשני, אני לא זוכר. הוא מראיין אותו מצרפת, והוא מתעצבן שהוא לא חוזר ונותן לו כבר להחליף אותו. אז אני שליח השולחן. כאן יואב טוקר, כן, שליח השולחן. אני שליח השולחן בשוויץ. אז בוא תספר לנו מה אתה שומע, מה אתה יודע, מה מספרים, מה מדברים עלינו. שמע, אני חושב שיש 3 דברים קצרים ששווה לקחת הביתה היום. אחד, זה שהעולם די קונה את מה שכרגע קשה לומר אם הוא אמיתי, שיש באיראן ספליט, זוכר את הזרוע הצבאית והזרוע המדינית של חמאס, זוכר את הזרוע הצבאית של חיזבאללה, אז כאילו יש עכשיו איזה מין דינמיקה כזאת שאומרת, יש את קליבאף והארגצ'י, זה הזרוע המדינית, והמשימה הגדולה של המערב זה לדאוג שלא לפצל ביניהם, שהם יסכימו, כי אחרת לא נקבל כלום. אז הטריק הזה עובד טוב מאוד לאיראנים, זה אפרופו 24 שעות האחרונות. עכשיו, אני לא יודע אם באמת יש, זאת אומרת, נראה לי שאף אחד לא יודע אם באמת יש קרע אמיתי, או שזה באמת משחק לטובת רק יונתן, אתה מתכוון לקרע בין משמרות המהפכה, נכון? שיותר מעניין אותם הביזנס, והממסד הדתי, נכון? לא הדתי, משמרות המהפכה, והידי, מי שהיום הוא ראש המשמרות המהפכה, הוא דמות מאוד מאוד דתית,
ולפי כל הדיווחים הוא לקח, he consolidated power, הוא עכשיו מחזיק את מוסרות השלטון, והוא בגדול, אפשר לראות את זה כבר ביום ראשון, שהרגצ'י, שר החוץ, אמר שבעקבות הפסקת האש שטראמפ כפה על ישראל בלבנון, הם פותחים את מצרי הורמוז בהתאם להפסקת האש. ואז סוכנות תסנים, שהיא בבעלות, מה זה בעלות? שהיא, המשמרות המהפכה שולטות בה, הוציאה, פעם ראשונה שאני רואה דבר כזה בעשורים, שהיא הוציאה, they lashed out, היא הוציאה הודעה לטוויטר מאוד אגרסיבית נגד הרגצ'י, אומר, אין לך בכלל סמכות, באיזה סמכות אתה בכלל מודיע שהמצרים נסגרו, עד כדי כך שהשמועות אתמול היו שהרגצ'י וגליבאף בכלל במעצר בית. והידי הוא האיש החשוב כרגע, הוא מנהל את האירוע, וזה מה עכשיו אנחנו לא יודעים אם זה מה שמנסים למכור לעולם כדי לקבל עוד ויתורים, או שזה אמיתי. זה רגע תמה אחת, העולם די קונה את זה שיש שם טובים ורעים, וצריך לתת מתנות לאלה שבאים לעשות את המשא ומתן, ולדעת שמאחוריהם יש אנשים מאוד מאוד קשוחים, כאילו באמת, זה תיאוריה שאנחנו שמענו ככה בפעמים על חמאס, ועל חיזבאללה ואחרים. השני זה החרדה, פה אני באירופה, כאילו החרדה מהקיץ, מהדלק הסילוני, נושא שמדברים עליו בלי הפסקה, כי יש ממש מחסורים שמתחילים להיווצר, לופטהנזה אתמול הודיעה שהיא מוחקת 20,000 טיסות מהלוז קיץ שלה, כמטרה, סליחה, בתוך כוונה להתמודד עם החוסר הזה, והשלישי, הוא נוגע בכלל לכל דינמיקת החידלון באירופה, אנחנו מדברים על זה הרבה בפודקאסט, הם ממש לא יודעים מה לעשות, בהקשר של אוקראינה, בהקשר של כאילו לאן לוקחים את היבשת, לא שמעתי כאן בן אדם אחד שהיה לו איזה רעיון מספיק טוב, ואנחנו הולכים לקראת 18 חודשים שיהיה בהם בחירות, גם בצרפת, גם בעוד מדינות, וזה נראה כמו אירוע מאוד מאוד מורכב, היה פה דיון מעניין אתמול, כי הספרדים הביאו הצעת החלטה לנתק את ישראל מהסכמי האסוציאציה, כדי לבדוק את ההונגרים, כי ההונגרים היו אלה שהחזיקו את האצבע בסכר של היוזמות האלה, ומהר מאוד גם גרמניה וגם איטליה הודיעו שהם התנגדו, עכשיו בלי גרמניה וגם רק ספר לנו מה זה הסכמי אסוציאציה. זה הסכמים שמאוד מאוד חשובים לישראל, זה הסכמים שבעצם מאפשרים לישראל לסחור עם אירופה וליהנות מכל התנאים של הרגולציה האירופאית, כולל גם מכשירים את הקרקע לתוכנית המחקר, שנקראת אופק 7, Horizon 2020, שעוזרת מאוד לאקדמיה הישראלית, לא רק בכסף, אלא גם בכל השיתופי פעולה נגד ה-BDS, וגרמנים והאיטלקים באו לעזרתנו כאן, אז שלושה דברים בגדול, איזושהי דינמיקה שקונים את מה שבעיניי הוא בלוף, אבל אנחנו לא יודעים בינתיים. האיראני של good guys, bad guys, בואו נדבר עם ה-good guys, ניתן להם מה שהם צריכים כדי להעביר את זה בבית. שתיים, יש פה ממש מבוכה גמורה מאיך שהאיחוד, מנוהל, וחרדה מכל דינמיקת הקיץ שמגיעה לפה, ושלוש, זה מה שאמרתי עכשיו, הדינמיקה הזאת נגד ישראל באיחוד האירופאי, שכרגע נמנע. בית משוגעים, הם יצטרכו לשבת אחד עם השני רגע אחד, ובאמת לדבר. אני חושב שאתה העלית את זה פעם, שאי אפשר ככה להיפגש פעם בחודשיים, ולהעביר איזה מזכרים וממוס, ונדבר באפריל, כי הם צריכים לשבת יותר קרוב, ויותר צפוף, ויותר בסמכות שם בתוך הארגון הזה. אז טוב, אנחנו... כן, בבריסל. כן. אז תשמע, אני רוצה לסגור איתך מעגל סופר מעניין, ואני חושב שהפודקאסט הזה, במיוחד האייטם הזה, הוא מרתק אותי, כי זה ממש סגירה גלובלית של מה שנראה כמו רעיון אמריקאי מובנה מתחילת הקדנציה, שאומר איך אני מגיע משא ומתן מול סין על הדברים שחשובים לי בעמדת כוח מקסימלית, וזה משהו שאנחנו נדבר עליו עכשיו. אז כמו שאמרנו בפתיח, אנחנו מדברים הרבה על צווארי הבקבוק בנתיבי סחר עולמיים, ולמרות שיש כמה וכמה מיצרים, אז אני חושב שתסכים איתי באמת שיש 4 שהם האסטרטגיים החשובים ביותר בעולם. ונאמני הפודקאסט בוודאי זוכרים, בפרק 41 דיברנו על תעלת פנמה, ועל טראמפ שמאיים שיקח אותה בחזרה אם לא יעיפו משם את הסינים, אתם זוכרים? הוא אפילו גייס את בית המשפט העליון של פנמה, לצוות על 2 חברות סיניות להתפנות מפתח ושפל התעלה ממזרח ומערב, מרתק, כדי שלא תהיה שם שליטה סינית. וזה קרה. זה הושלם, ממש לפני כמה שבועות. היה כזה, באינסטגרם היה כזה סרטון שרואים אותם מורידים את השלט
של חוואוי, אני לא זוכר. וואו, כן, וואו. קרה. אז ניתן כזה תזכיר מאוד מהיר לזה. למאזינים שלנו, טראמפ טען, חבר'ה, נתנו לכם את תעלת פנמה, לא בשביל שסין תשתלט עליה. יש בכניסה וביציאה נמלים גדולים שהם בניהול של חברות סיניות, לא עוד. האצ'יסון. כן, האצ'יסון, בית המשפט התערב ואמר, סינים, אתם לא יכולים לנהל יותר את הנמלים האלה, והנה אותנו, מעדכן אותנו שהמהלך הושלם. עכשיו, בפרק 43, לעומת זה, דיברנו על מיצר באבל מנדב, לא בפעם היחידה, בים האדום. דיברנו על זה בהקשר של ההכרה בסומלילנד, על הקרב, הנוכחות הצבאית באזור שם של טורקיה, אתיופיה, דיברנו על זה בפרק 43, וכמובן שבחודש האחרון, אנחנו ובערך כל העולם מדברים על מיצר הורמוז. אבל נותר מיצר אחד שהוא באמת הבוס הגדול, בהורמוז, שטח המעבר היעיל למחליות הוא 3 קילומטר לכל כיוון. במיצר מלכה זה 2.7 קילומטר לשני הכיוונים, פחות מחצי, אז קבלו מיצר. חברים, 25% מהסחר העולמי עובר במיצר הזה, רבע. מעל 80,000 ספינות בשנה עוברות במיצר הזה, זה ספינה כל 6.5 דקות. בערך רבע מהסחר הימי בנפט עובר דרך מלכה, 16 מיליון חביות ביום. רוב החביות האלה מיועדות לסין, יפן ודרום קוריאה. ואם לחבר את זה למה שאנחנו הולכים לדבר עליו, 70% מיבוא הנפט של סין עובר במלכה, ורוב הייצוא הסיני לאירופה עובר שם. עד כדי כך שנשיא סין, הו ג'ינטאו, ששלט ב-2003 עד 2013, כינה את המיצר מלכודת מלכה. אגב, מי שטס לסינגפור ביום ומציץ מהחלון יכול לראות מאות ספינות ענק שממתינות לעבור במיצר. אז למה הו ג'ינטאו קורא למיצר מלכודת? כי סינגפור ואינדונזיה יותר מקורבות למערב מאשר לסין. וכדי לוודא שהמצב נשאר ככה, שר המלחמה פיט הגסת' ושר הביטחון האינדונזי ג'פרי ג'מוסדין נפגשו בפנטגון, עכשיו לא מזמן, וחתמו על הסכם שעיקרו, דין מלכה לא יהיה כדין הורמוז, אם ארצות הברית תבחר להיות זו שחוסמת. מה אומר ההסכם? שני דברים עיקריים. אחד, ארצות הברית יכולה לטוס מעל המיצר ברציפות, טיסות סיור, כטב"מים, מעקבים אחרי ספינות. 2, לארצות הברית יש זכות להעביר מטוסי קרב דרך השטח האווירי של אינדונזיה בשעת מלחמה, מה שמקצר מאוד את מהירות ההגעה שלהם למיצר. אז מה ההסכם אומר בלי להגיד, יונתן? ארצות הברית יכולה לחסום את המיצר הזה תוך שעות. מה לאינדונזיה יוצא מהסיפור הזה? אנחנו תכף נדבר, אבל שיתוף פעולה צבאי, וכבר למדנו שנוכחות צבאית אמריקאית כנראה מגנה גם על אינדונזיה. אינדונזיה עושה דאבל טאון על המערב. יונתן, איך אתה רואה את זה? כי זה מרתק שתוך כדי שהצבא האמריקאי נלחם בהורמוז, הם סוגרים עניינים. כן, כן, זה היה שבוע חשוב במזרח אסיה, אנחנו קוראים לנו עכשיו מערב אסיה בפוד. שבוע חשוב במזרח אסיה, סאנה טקאיצ'י ביפן, באמת פועלת כמו שהיא הבטיחה, בהמשך לסעיף 9 השינויים בחוקה והסיום הפציפיזם, מתירה ייצוא של נשקים מתקדמים יפנים, מי שמושקע במיצובישי Heavy Industries, מי שחושב שיש אפסייד שם, שימו לב למה שקורה בעולם הדיפנסטק היפני, והאמריקאים חותמים על המזכר ההבנות הזה של התמיכה באינדונזיה. בעצם אמריקה מחזיקה את ה-East Flank, את החזית המזרחית שעוטפת את סין עכשיו, עם שתי שחקניות מאוד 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 דומיננטיות, גם יפן, גם אינדונזיה. אינדונזיה המדינה המוסלמית הגדולה בעולם, מוביל אותה איש בשם פרבוהו, עברה את כלכלת $1 טריליון, באמת צמיחה מדהימה לכל האורך, מדינה שישראל מאוד רוצה בנורמליזציה איתה, אגב, הנורמליזציה הייתה כמעט קרתה ממש לפני חצי שנה, יש גם סיפור מעניין עם הכניסה שלה ל-OECD, דינמיקה מעניינת בין אינדונזיה, אולי נעשה פרק. אתה זוכר, יונתן, זה היה שר החוץ שלהם שאמר, בוא מה אתם רוצים מהישראלים, הם מוקפים ב-20... נכון, כשהייתי בניו יורק, זה היה כשהייתי בניו יורק. נכון. באום. ואני חושב שמה שחשוב להבין לגבי מלכה, וזה סיפור מרתק בעיניי, מלכה יושבת בין אינדונזיה, מלזיה לסינגפור, סינגפור היא קצה, כמו שאמרת, כשנוחתים רואים את זה, והסיפור היפה שם זה שב-65 כשמלזיה מסלקת את סינגפור, ויש את זה בספר המדהים של
האב המייסד של סינגפור, לי קואן יו, שקוראים לו מעולם שלישי לראשון, third world to first. הוא מתאר איך הוא בעצם, כשמסלקים אותו, אין לו כלכלה, הוא נורא רצה להיות חלק ממלזיה. ומלזיה בעצם אומרת לו, אין לך מקום פה, אנחנו כאן מדינה מלאית, יש פה גם מוסלמים, אתה לא שייך לכאן, אתנית, דמוגרפית. ונשאר לו הטיפ הזה, הקטן, והוא שואל את עצמו, מה אני אעשה? אין לי כאן משאבי טבע, אין לי כלום. הוא בעצם מבין שככל שסין תתעורר, תחשוב, אנחנו מדברים על 65, סין עדיין, המסע של אלף הימים, עדיין מהפכת התרבות של מאו, זו התקופה הזאת שעדיין רעב בסין, והיא ממש מדינה לא מתועסת, היא עוד כפופה במידה מסוימת לברית המועצות. לי קואן יו יוצא מעיניים ומדמיין עולם שבו סין היא מה שהיא היום, ואז הוא אומר, וואו, אצלי אפשר להקים את הנמל, הוא ממש קורא לנמל, משאב הטבע של סינגפור. והוא מחליט, מי שרוצה לקרוא בספר, אנחנו נהיה מדינת ההאב הראשונה בעולם, לפני אבו דאבי, לפני דובאי, לפני כל... ואנחנו נהיה עם הנמל הכי טוב בעולם, עם התנאים הכי טובים, אנחנו ננוהל הכי טוב, כדי שהספינות לא יעגנו בצד הכניסה למעלקה, או כניסה יציאת אלות חושב, בצד האינדונזי, אלא דווקא שם, בקצה הסינגפורי. זה סתם מעניין כאילו לחשוב על זה, על העולם הזה של סינגפור. כן, תן לי רק לתת לך חידוד קטן, יונתן, שלמדתי, וזה שבעצם הנמל הקודם שהיה בשליטה פורטוגזית, היה נמל שעבד בשיטה שהוא לקח ממך אחוזים מהסחורה שהייתה לך על הסירה, סוג של טקס, דיווחת מה הם לקחו אחוזים, והבריטים ככה, ולי קואן יו וכל החברים שעסקו בהקמה של סינגפור, הקימו נמל שהוא טקס פרי. בעצם לקחו ממך דמי הגינה ופריקה וטעינה לכל ספינה, ולא שאלו אותך מה יש בתוך המכלית, מאוד מעניין, ואכן סינגפור מכניסה 12 מיליארד נטו, דולר נטו בשנה, על 6 מיליון תושבים. תמשיך יונתן, זה סיפור שלמדתי שהייתי שם, כן. הוא סיפור חשוב גם, כי בעצם באותם שנים, סוף שנות ה-50, קורה דבר, זה סיפור האינוביישן הכי מרתק ומרגש בעיניי, זה הבנייה וההמצאה של המכולה, של הקונטיינר. כאילו עד אז הסחר היה, היית עוצר, היית צריך לחכות 3-4 ימים, היו מגיעים סבלים, מורידים דברים, מעמיסים דברים, ואז אותה המצאה מפורסמת שבעצם, אם אני זוכר נכון, זה נהג מסעית, שמגיע לנמל בבולטימור, איפשהו בשיחה שאני חושב על זה תוך כדי, אני לא זוכר את הפרטים, אבל איפשהו במזרח ארצות הברית, ואומרים, איך יכול להיות שאני עכשיו אמור לחכות פה עד שיעמיסו וזה? למה אין כמו בלגו, כאילו, כאלה מלבנים אחידים? ואחרי שהאימוץ ראשוני הוא ויתר על הפטנט, כדי שהדבר הזה יאומץ על ידי כולם, ואז ראינו בעצם את כל הספינות, הבלק קרירס, הענקיות האלו. אז האנשים בסינגפור, לי קואן יו מבין לאן זה הולך, והוא מבין שכמו שאתה אומר, לא יהיה טעם, כי הולך להיות הרבה יותר סחורה על האונייה, ולכן מנופים ואוטומציה זה המשחק. אגב, הנמל היום בסינגפור למאזינים ולצופים, תסתכלו ביוטיוב, איך פורקים בנמלים בסינגפור, זה מלאכת מחשבת, זה כמעט הכל אוטומטי, כמעט בלי מגע יד אדם, סופר סופר מעניין. אבל בואו נחזור רגע למלאקה של היום, אני חושב שמה שכולם מבינים, זה גיברלטר, זה סואץ, זה באב אל-מנדב, שמה שיקרה במזרח התיכון, בהורמוז, יקבע את הדין של מה קורה בכלל המקומות בעולם. לפני בערך 4 שבועות, בסטרייט טיימס, שזה כאילו הניו יורק טיימס של המצרים של סינגפור, אחד השרים הבכירים הסינגפורים בעצם נתן כזה ראיון וידאו ואמר שברגע שיקרה דבר כזה, זה מסכן את העצמאות של סינגפור. כי סינגפור לא יכולה להתחיל לגבות. היא לא יכולה להתחיל לגבות, זה לא דבר שיהיה קביל שם. ואולי 2 נקודות לסיום, מי שגובה כבר הרבה שנים, זה בדרדנלים ובבוספורוס, זה הטורקים, מכיוון שהם גובים שם לפני שקם האום. לאום יש 2 אמנות, אחת האמנה החשובה נקראת אנקלוס, שזה האמנה International Convention of the Laws of the Sea, והיא קובעת מתי המדינה נגברת, המדף היבשתי, איפה הזכויות שלך לקדוח לנפט, לגז, זה מוסדר שם. טורקיה לא חתומה על האמנה הזאת, כי היא אומרת שכל הזכויות שלה ביוון, מה שהיא חושבת שזה מערב טורקיה, כן? ביוון ובדרדנלים ובבוספורוס, היא לא מוכנה להיות חתומה על האמנה הזאת, ועד היום היא גובה, מיסים אגב בקצב הולך ועולה, ויש לה גם הסדרים עם הרוסים, עם הסובייטים, מה יכול ולא יכול לצאת מהים השחור. שזה מאוד חשוב, כי יש שם המון תבואה שיוצאת אוקראינית, כן. כן. קיצור, צ'וק פוינטס, אגב, בעברית שמעתי לא מזמן איזה
בכיר בחיל הים, צ'וק פוינט היא נקודת משנק בעברית, תודה. נקודת חנק, לא? טוב, כן, בסדר. נקודת משנק, זה, כן. כן, אני רוצה לקחת אותך, אני לא משחרר אותך, כי כן. זה כל כך מעניין. אני מבקש, יוני, אם תוכל לשים לנו את המפה. דמיינו את המפה, מי שמאזין, ותראו למה זה כל כך חשוב. לסין, כמדינה, יש יציאה אחת בלבד למדינה, יציאה מזרחית בלבד. שאר סין מוקפת יבשה, רוסיה, מונגוליה, קזחסטן, הודו, היא מוקפת מכל הכיוונים למעט המזרח. ומי חוסמת את כל היציאה הזאת? דיברנו גם על זה. בצפון מזרח זה יהיה יפן, ושם גם לא במקרה בסיס חיל האוויר האמריקאי הכי גדול בעולם, באוקינאווה, לא במקרה. ובמזרח, דרום מזרח סין, טיואן, שיושבת כמו עצם בגרון, בול על היציאות של סין. סין מרגישה חנוכה, ולכן היא רוצה את טיואן. זה לא רק להתאחד עם בני דודים וזה, היא רוצה יציאה. ותראו, מדהים בעיניי, טראמפ מבין שהוא לא יכול להגן צבאית על אי שנמצא 150 קילומטר מסין, ו10,000 קילומטר מארצות הברית. אבל, חבר'ה, הוא חוסם להם את היציאות, שימו לב. והיה וסין כבשה את טיואן, ורוצה עכשיו לצאת ולסחור עם אירופה. יש לה שתי דרכים לעשות את זה. היא יכולה לצאת מזרחה, ולעבור דרך תעלת פנמה בואכה אירופה, אבל טראמפ סגר לה עכשיו את האופציה. או שהיא יכולה לצאת מערבה דרך מלאקה, וגם עכשיו, בהסכמים החדשים, גם את זה טראמפ יכול לסגור לה. וואו, איזה שחמט גלובלי ארצות הברית משחקת כאן. זה ממש קרב טיטנים. ארצות הברית בעצם אומרת לסין, אם תיקחו את טיואן, ותחשבו שפתחתם לעצמכם את נתיבי הסחר, נחסום לכם את שני השיברים הגדולים לסחורות שיוצאות או נכנסות אליכם. אני רואה את זה נכון, יונתן? כן, אתה רואה את זה נכון, יש אבל עוד נקודה לא שווה לדבר עליה, וזה ה-NSR. ה-NSR, אני אספר לך, אני חושב שסיפרתי, זה לא זוכרים בפוד או שדיברנו, שבפגישה של פרס ופוטין ב-2009, שהייתי בפנקסן, שכתבתי את ההערות, היה דיון על climate change, זוכר 2009, זה היה כאילו שיא הדיונים, ופוטין אמר לו, תשמע, לא כולם מפסידים מההתחממות הגלובלית. אני בונה על ה-NSR, על ה-North Sea Route, כן. שאם נחזור למפה, אז כמו שאמרת, הוא יכול ללכת ויכול לשוט מזרחה, להגיע לפנמה, למרות שזה ייקח לו הרבה זמן, הוא יכול להשתמש במלאקה, זה הכי קצר, הכי יעיל, ולכאורה, עכשיו זה כבר מעל 100 ימים בשנה, הוא יכול פשוט להגיע להמבורג דרך הציר הצפוני. אבל לא כל השנה. נכון, לא, זה רק שם, אני מוסיף את זה כי זה נותן פרספקטיבה לסין, רוסיה, כל מיני דינמיקות שמשותפות להן, בין היתר, אגב, זאת הסיבה שאמריקה התעסקה בגרינלנד הרי. מתוך ציפייה, כמו שאתה אומר, המעצמות לא חושבות כמונו מה יהיה מחר בהפסקת האש האיראנית. אוקיי, 2075 יהיו, לא יודע, 200 ימי שייט בשנה בזה הצפוני, אם באמת יהיו שינוי אקלים כאלה דרמטיים, אני חייב לשלוט בגרינלנד. כי אם אני לא שולט בגרינלנד, כשכל האוניות האלה יוצאות שם מהציר הצפוני, אני בסכנה. רוצה לומר, כל דינמיקת, בסוף האנושות עוד לא מצאה דרך יעילה יותר בבלק, בכמות גדולה, להעביר סחורה וציוד שהיא לא באוניות. לא סתם אנחנו תלויים ב-supply chain באוניות. עכשיו, יש עולם שלם של תחרות עכשיו, אמריקה עכשיו בתקציב החדש, $1.5 טריליון, תקציב ביטחון, חוזרת לפתח צי חדש ומודרני. למה היא עושה את זה? לא כי הצי שלה לא טוב, אלא כי היא רוצה לעשות שיפ בילדינג על אדמת אמריקה. כן, צי אזרחי, נכון. הם הביאו גם סיני להקים להם את זה, נכון? נכון. המדינות היחידות שממש בונות כלים ימיים בסדר גודל הנדרש, שהם לא סין, זה קוריאה. דרום קוריאה, נכון. המקום הכי מדהים שהייתי בו בחיים, בצד התעשייה, הכי מדהים, זה מקום שקוראים לו אולסן ובוסן, זה שתי עיירות בדרום מזרח קוריאה, שם נמצא השיפ-יארד של יונדאי. יונדאי שיפ-בילדינג הוא הכי גדול בעולם, אני חושב, או בטח שני לסין היום. תשמע, לראות, הם בונים 6-7 כלים ימיים כאלה במקביל, זה 55,000 עובדים מגיעים למפעל, יש לך כזה, אתה עומד במגדל באמצע, ואתה רואה את כל הבנייה, ומה שאתה בעצם מבין, זאת אומרת, אתה יודע את זה, אבל שאתה רואה את זה בעיניים, זה מדהים, האוניות הענקיות ממש, כשאתה רואה אותן בים או בנמל, אתה בעצם רואה שליש מהגודל, כי 2/3 נמצא מתחת למים. אז שבונים את זה מהרצפה למעלה, זה באמת... זה בניין, כן. פלא הנדסי מדהים. אז הקוריאנים חזקים מאוד בזה, והם עכשיו גם מרוויחים מזה הרבה כסף. היפנים
יודעים לעשות בנייה של אוניות, ועכשיו לדעתי ייקחו את זה צעד אחד קדימה. ובכלל, כל מרחב הימייה העולמי מקבל עכשיו תפנית מאוד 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 משמעותית, גם בייצור, גם בבנייה של נמלים. ראינו את האסטרטגיה של סין, החגורה והדרך, כן? השתלטות על כל מיני מימון, הם הסכימו לממן כל מיני נמלים באפריקה וכאלו, צ'וק פוינטס משל עצמם, מתוך מחשבה שבסוף לא יחזירו להם את הכסף, ואז הם יכולו להשתלט. אחד מהם זה אגב גם בסרילנקה, מקום שהיום הסינים מחזיקים היטב, גם בג'יבוטי, בכניסה למיצרי באבל מנדב. אז אסטרטגיית השליטה בימים ואסטרטגיית הצ'וק פוינטס היא ישנה, אבל אנחנו רואים אותה עכשיו ממש ממש בסיבוב, כאילו בשיאה, ובואו לא נשכח את הציר הצפוני. וחלק מהנמלים האלה באיראן עלו באש לאחרונה, אבל אני רוצה, לפני שאנחנו ממשיכים מהאייטם הזה, גם לתת איזו נגיעה על המדינה המארחת, אינדונזיה. קצת להסביר את האסטרטגיה האינדונזית, כי היא נחמדה, לא טריוויאלית. אז נשיא אינדונזיה, שאתה קראת לו פרובוהו, בעצם קוראים לו פרובוהו סובינטיאנו דוויביו אדיקו סומו. לא קיללתי, זה השם שלו. הוא מאמין במשפט שאם אתה לא יושב בשולחן, אתה כנראה בתפריט. והמדיניות האינדונזית, רק נגיד על זה מילה, היא נקראת בבס דן אקטיף, שזה בעצם אפשר לתרגם לחופשי ואקטיבי. מה זאת אומרת? אינדונזיה, זה נורא מעניין, אני לא מכיר הרבה מדינות כאלה. אינדונזיה מקיימת יחסי מסחר בעיקר עם סין, ויחסים צבאיים בעיקר עם ארצות הברית. וככה בעצם חופשי ואקטיבי, היא נמנעת מלהיות בתפריט של זו או של זו. זאת אומרת, היא לא במחנה של אף אחד, כדי שאף אחד לא ישים אותה בתפריט בסופו של דבר. עוד נקודה מעניינת, אותו פרובוהו, הוא החתן של הדיקטטור האינדונזי סוארטו, ופרובוהו פוטר מהצבא ב-1998 בלחץ אמריקאי, בגלל אישומי טבח שהוא ביצע במזרח תימור. הוא עבר מרצון לגלות בירדן, ארצות הברית אסרה עליו כניסה לשטחה, ב-2019 הוא מוזמן חזרה לאינדונזיה, משרת כשר הביטחון, ווואלה, גלגל החיים, 2024 הוא נבחר לנשיא עם 60% מהקולות. אז ככה זה פוליטיקה, חבר'ה, האיש ארצות הברית רצתה לשים בכלא, הוא עכשיו שותף וחבר, וחבר כבוד בוועידת השלום של טראמפ. נכון. פוליטיקה אקסטרורדינר. לא, אבל אני חושב שצריך לומר עליו גם דברים נכוחים. הוא בעצם לוקח את השלטון אחרי, מה זו? זכה בחירות דמוקרטיות, כן? יפ. אחרי שתי קדנציות מאוד מאוד מוצלחות של קודמו, שבהם אינדונזיה עוברת את $1 טריליון תוצר, זו מדינה בצמיחה אדירה. באמת, בעיניי, המדינה הכי מרתקת במרחב, כי זה בדיוק מסוג המקומות האלה שיש להם פוטנציאל לעבור את מה שסינגפור או דרום קוריאה עברו. אני מזכיר לך שלפני 60-70 שנה, אלה שתי מדינות עם $500-600 תוצר לנפש, בקוריאה עם שלטון צבאי, והיום אנחנו מדברים על מדינה מאוד מאוד עשירה, שבעצם מחזיקה חלק עצום מהסופליי צ'יין העולמי אצלה, בדרום קוריאה. אני מאמין שאינדונזיה, אם פרובוהו יסיים שלטון כמו שצריך, וזה שיבוא אחריו, היא כבר תהיה מדינה של $3-4 טריליון, עם תיירות אדירה, עם תעשייה מדהימה, עם כל הדברים שבעצם לא עושים בסין יותר, כן? זאת אומרת, אנחנו רואים את שרשרת הערך כאילו הוא זזה, היא אחת הנהנות העיקריות מהדינמיקה של שינוי הכלכלה בסין, ובכלל, מי יצא לך לפגוש, יוצא לפגוש גם פה לפעמים בשוויץ, חבר'ה שמגיעים משם, אנשים מעולים עם מוסר עבודה מאוד גבוה, הם רוצים שזה יצליח, זה אגב אסלאם שונה לגמרי מהאסלאם שאנחנו מכירים, זה אסלאם אסיאטי, פחות פוליטי, קיצור מאוד מאוד מעניין, אני מאוד מקווה שדינמיקה שאנחנו רואים איתם ב-OECD, ועוד איזה ווינק מהסעודים שמחזיקים את הדבר הזה אצלם, ואפשר יהיה לעשות נורמליזציה גם עם האינדונזים. כן, ואנחנו מחכים להגיע, בינתיים ישראלים לא יכולים להגיע לאינדונזיה, נקווה שזה ישתנה. נעבור לנושא הבא שלנו, שאנחנו קוראים לו הרפובליקה הטכנולוגית על שם ספרו של אלכס קרפ, מייסד ומנכ"ל פלנטיר, לא צריך להציג אותו, אבל אנחנו נעשה את זה בכל זאת. פלנטיר, דרך אגב, היא אולי חברת ה-AI הראשונה בעולם שעשתה מזה עסק. היא מפתחת, למי שלא יודע, מערכות לניתוח כמויות עצומות של מידע,
עבור ממשלות וארגונים, רמז צבאות, והכוח של התוכנה הוא ביכולת של לחבר מידע מכמה מקורות בו זמנית ולהביא תובנות בזמן אמת. ובפרק 46 דיברנו על הדוקטרינה, אתם זוכרים, המלחמתית החדשה שישראל וארצות הברית הציגו במפרץ. אם אתם זוכרים, דיברנו על ה-F-35 כמחשב על, שמנהל 300 מטרות בו זמנית, ומודיע לכל מטוס תקיפה בנפרד מה המטרה שלו בכל רגע נתון. אז זה פלנטיר. זה, הדאטה הזה, זה פלנטיר. ואת פלנטיר מוביל המייסד שלה אלכס קרפ, יהודי מצד אביו, הוא מנכ"ל החברה והוא ייסד אותה יחד עם פיטר טיל מיודענו, שידו בכל מסתבר. מה שנורא מעניין לסיפור שלנו, שאלכס קרפ עשה דוקטורט בפילוסופיה חברתית בגרמניה. הוא התמקד בנושאים של כוח, חברה ומדינה. אחר כך הוא הקים וניהל חברת השקעות, ושם בעולם השקעות הוא התחבר לפיטר טיל, וטיל ככה בחר בו להיות מנכ"ל ומייסד, למרות שאין לו רקע טכנולוגי. ויונתן, כשאתה לוקח פילוסוף חברתי ושם אותו בראש מכונת מלחמה, איזה מעניין זה, מהמסוכנות שיש, ואל תטעו, זה בדיוק פלנטיר, אתה מקבל מניפסט חברתי עסקי מרתק, בין 22 נקודות, שאנחנו נדבר עליו עכשיו, ויונתן, בוא נשחק משחק. רגע, לפני שנגיע אליהם, אני חושב חשוב להגיד כמה דברים עליהם. אחד, לא הרבה יודעים, אבל פלנטיר, בתחילת הדרך היה לה קשה לגייס כסף, ומי שמימן אותה היה אינקיוטל, שזה זרוע ההשקעות של ה-CIA. למעשה, כל המידע הראשוני, כל מה שבנה את המנוע של פלנטיר, בגלל שהחזון היה כל כך מרחיק לכת, הכסף והדאטה הראשוני הגיע מהממסד האמריקאי, דרך אינקיוטל, חלק, זוכר שדיברנו על Revolution in Military Affairs, חלק מהדור השלישי של המהפכה, זה סתם דבר מעניין. שתיים, אני ממש מציע לכולם להקשיב לאלכס קרפ אצל ג'ו לונסדייל, עוד אחד מהמייסדים של כל החברות, של המאפיה הזאת, בפודקאסט, אני חושב שזה נקרא American Optimist, מלפני שנה, הוא מתאר שם את איך הוא גדל, מתי הוא גילה את היהדות שלו יותר לעומק, וזה סיפור מרתק, הוא כאילו לא יהודי מאמין, הוא יהודי פילוסוף, אני לא יודע איך לקרוא לזה, ואולי מילה אחרונה, את התזה שלו עושה אצל איש בשם יורגן האברמאס, שמת לא מזמן באסכולת פרנקפורט, בבית ספר בפרנקפורט, והמוצר, המוח של פלנטיר נקרא אונטולוגי, בעולם הפילוסופיה של המדע, בעולם הפילוסופיה המדינית גם, השאלה היסודית זה האם יש אונתולוגיה, האם יש קיום בנפרד מאיך שאתה תופס אותו, כן? האונתולוגיה תורת היש, כן? האם משהו קיים, לא משנה אם אתה תופס אותו או לא, או שהקיום תמיד תלוי באיך אנחנו תופסים. והוא יוצא נגד התפיסה הפוסט-מודרנית שאומרת, זה בכלל לא משנה אם יש מציאות אובייקטיבית, כי לעולם, כדי לראות אותה, אתה צריך להשתמש בהטיות שלך, ולכן זה לא משנה, ולכן לכולם יש נרטיבים, ולגילי יש את האמת שלו, ולי יש את האמת שלי, ולו יש את האמת שלו. כשאתה שומע את אלכס קרפ, וא' איך שהוא קרא למנוע, אונטולוגי, זה אומר לך הרבה, הוא מאמין מאוד שיש אמת אחת, יש המון אחרי לתפוס אותה, והוא מנסה לבנות את הכלי שיגיע בקירוב הכי גבוה, לתפוס את האמת. זאת ההבטחה של פלנטיר ללקוחות שלה. הוא בחר בשם מאוד מאוד עמוק. מעניין מאוד. כדי להביע את הדבר הזה. אגב, כל הבעיות של אירופה, זה בגלל שהם מתחילים לחשוב שאין אמת אחת, ותראו מה קרה. בסוף שנות ה-60, המרקסיזם, לא המרקסיזם הכלכלי, המרקסיזם של מתיאוריות המחקר, שבעצם מתווכח עם הפוזיטיביזם המדעי. המדענים אמרו, בוא נעשה ניסוי, אתה תביא השערה, נעשה את הניסוי המדעי, כן, כן, לא, לא. בסדר? באו המרקסיסטים ואמרו, מה פתאום, יש לך מלא הטיות, המעמד שלך, ואיפה שגדלת וזה, איך שאתה כותב את התיאוריה שאתה רוצה להפריך, זה הטיה. אבל הם לא התווכחו עם זה שבקצה יש אמת, יש אונתולוגיה אחת, ואז הגיעו דרידה, לקאן, כל המשוגעים הצרפתיים, שנות ה-60, שבדיוק אתה מדבר עליהם, אמרו, שומעים חבר'ה, תפי זה מעניין בכלל. אתם תריבו פה על הדבר הזה, ובכלל מה זה משנה, אי אפשר לראות את זה, אז מה זה משנה? ואז לך יש את האמת שלך, ולא שלא, והקצה של זה היה, ואני מחבר לך את זה לאיראן אגב, מישל פוקו, אחד ההוגים הפוסט-מודרניים הכי חשובים, שהיה התומך הכי גדול במערב, ומליץ היושר של חומייני. כי מרוב שזה פוסט-מודרני, ומרוב שאין אמת, ומרוב שזה אולי נראה לו... כן, בדיוק. אז כן, אז יש איש מאוד עמוק מאחורי הטכנולוגיה בפלנטיר, והיא שואלת שאלה מאוד עמוקה, פילוסופית.
אז הנה בתמצית הזה של המניפסט עם ה-22 נקודות, רציתי שנשחק משחק קטן. כל אחד בתורו יבחר נגיד כל אחד 3 או 4 מתוך ה-22, כדי שלא נהפוך פה לאיזה שעת סיפור, כי זה נורא מעניין, וברשותך אתה יודע מה, אני אתחיל ואני אתן דוגמה ללמה אני חושב שמה שהוא אומר זה מעניין ומאוד חריג, מאוד עמוק. אז קרפ אומר, עמק הסיליקון חב חוב מוסרי למדינה שאפשרה את עלייתו, ולאליטה ההנדסית של עמק הסיליקון יש חובה אקטיבית להשתתף בהגנת האומה. סיבה שאהבתי את זה, זה נורא מדבר איתי גם על ישראל ובאופן כללי, הוא בעצם קושר בין, תשמעו, המדינה היא זאת שהפכה אתכם לאימפריות שאתם, ואתם חווים חוב בחזרה למדינה. חשבתי שזה נורא מעניין, בכלל חיבור חוב מוסרי לחברה עסקית. זה יותר מזה, אני חושב שזה אחת הסיבות שהוא באמת כזה ביג פן של ישראל. בתחילת המלחמה פלנטיר קנתה ממש פרסומות בישראל. אמרה פלנטיר עומדת לצד ישראל. בין היתר בגלל זה, כי הטכנולוגים הישראלים חשים את החוב המוסרי הזה. הרבה מהם משרתים בטייסת, במילואים, לא משנה איפה, בזמן שהם בונים את החברות, והם לא מנסים להשתמט ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני בונה חברה, עזבו אותי, אני לא בא למילואים יותר. הוא מזהה את זה ומזהה את זה נכון. אני חושב שבכלל, נגיד אולי מילה על המניפסט. המניפסט נובע מספר שנקרא The Tech Republic, שיצא לפני שנה וקצת, ובספר הזה הוא בעצם בא חשבון עם התזה שההיסטוריה הסתיימה ב-1991, קץ ההיסטוריה של פוקויאמה, זה הפרק החשוב ביותר בספר הזה, ואז הוא מביא את התזה שלו, ואומר, חבר'ה, זה לא נגמר אף פעם, תמיד יהיו bad guys, תמיד הליברליזם יצטרך להגן על עצמו, ולכן גם כשאתה בוואלי, אתה לא יכול להגיד, טוב, מה אכפת לי, אני מתעסק לא יודע מה, באימייל בחינם, שאחרים יפתרו את הבעיה של הביטחון. אז אני חושב שהסעיף הראשון, אגב, זה גם יפה שכמו שאמרת, זה לא סתם בחרת, זה הראשון ברשימה. נכון. כאילו, זה המסד לכל הדיון בכלל. כן. תן לנו את הבא. אני בחרתי לשלב כמה, את 9, 10 ו-18, אני רגע אקריא אותם, הם כולם קשורים לאיך אנחנו מתייחסים לנבחרי ציבור, הביזוי של נבחרי ציבור. We should show far more grace towards those who have subjected themselves to public life. כאילו, אתה בא לבקר פוליטיקאי, סבבה, הוא כמובן אמור להיות מושא לביקורת, אבל תנשום רגע עמוק, ותגיד לעצמך, בוא, הבן אדם הזה כבר 20 שנה משרת ציבור. מסכים. 15 שנה או מה שזה. 2, the psycholization of modern politics is leading us astray. כל מיני פנדיטס שיושבים, הוא רוצה ככה, וביבי הוא ככה, והוא ככה, והוא ברק קוקו, דברו לעניין, דברו עניינית, כי אי אפשר לנהל את השיחה, ואני חושב, רגע, איפה זה היה? וגם אומר יונתן, שמי שמחפש בפוליטיקה משמעות אישית. זה, אני רוצה להגיע לזה, כן, זה ממש חשוב. אנחנו מצפים מהפוליטיקאים להיות גיבורי התרבות ומורי הדרך. זה לא המשימה שלהם. המשימה שלהם לשבת ולנהל שיחה ערכית, מהותית, באופן עקבי, על הקצאת המשאבים. ולהתפשר, אומנות הפשרה. כן, ולכן, בשביל זה יש פילוסופים, בשביל זה יש אידאות אפלטוניות, פוליטיקאי זאת לא המשימה שלו. עכשיו, אני חושב אני מחבר רגע את הנקודות האלה, כי הוא בעצם אומר לנו משהו מאוד משמעותי, הוא אומר, תראו, אפשר להמשיך ככה, לבזות פוליטיקאים, לבזות אנשים שהולכים לסקטור הציבורי, להנהיג מערכת תקשורת, שהיא כאילו קוראת לעצמה כלב השמירה של הדמוקרטיה, או הרשות הרביעית, אבל כשהיא עושה דברים כמו שראינו שניר דבורי עשה, או שחקנים אחרים, כן, בתקשורת הישראלית, ובכל מקום, אפרופו ניו יורק טיימס, נדבר תכף, אף אחד אין לו accountability. התפקיד של התקשורת זה רק להראות את הכשלים של השלטון, אבל אין לה היא לא נושאת באחריות, אז הוא בעצם טוען כלפי שיח הציבורי וכלפי, לא יכול להיות, אם נתנהג אליהם ככה, זה מה שנקבל בסוף, אנשים שטחיים, רודפי בצע, שלא יקדמו את האנושות. עכשיו, לא לחינם, קרפ ואחרים, באמת כותבים מניפסטים פוליטיים, כי הם מרגישים שסיליקון ואלי היה מאוד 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 one track. וקרפ, כמו אנדוריל, שדיברנו עליו, על פלמר לקי, היו הראשונים מסיליקון ואלי שעשו שני דברים. אחד, הם הפכו את ה-defense tech לקול, שזה היה ממש לא ככה, והם אמרו, זה בסדר, אפשר לתמוך בטראמפ, מי שתומך בטראמפ הוא לא קוקו, ואפשר גם לתמוך בביידן, ואפשר, כל העמדות הפוליטיות במיינסטרים האמריקאי,
אתם לא צריכים לגרום... שזה מתחבר למה בארון. שהערת עכשיו, עם איך כן. שמתייחסים לפוליטיקאים. כן. דרך אגב, אותי עניין, אני עובר פה לסעיף הבא, סעיף 6, שהוא אומר, וזה אמריקאי, חבר'ה, שירות לאומי צריך להיות חובה כללית. עלינו לשקול מעבר מצבא מתנדבים בלבד, ולהילחם רק אם כולם נושאים בנטל. משהו שאני חושב שבישראל הבינו וצריך להבין מחדש, אנחנו מתמודדים עם זה כל יום, אבל מעניין שהנה האמריקאי מבין שהכיתוב האמריקאי נובע מזה, שהאמריקאי בטקסס אין לו מושג מה קורה עם הבחור בבוסטון, וחייב להיות איזה מקום שהם נפגשים, איזה כור היתוך, כדי לייצר איזושהי לאומיות אחת, כדי שאפשר יהיה להילחם, בגלל שאם אנחנו רואים באירופה, הבעיה הגדולה, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, יופי שגרמניה עושה כל מיני חוקים של גיוס, אף אחד לא רוצה להתגייס, אף אחד בכלל לא מחובר לגרמניות שלו, אז את זה גם אהבתי. תראה, אני חושב שהוא גם מסתכל על המציאות, ועוד פעם, אחת הסיבות שהוא גם, אני חושב, מדבר ככה על ישראל, זה אם החברה האנושית עוברת במעגלים, כן, שיש לה תפיסה, מה שהוא קורא לו בספר זה אפיסטמולוגיה, כן, היא מנסה לתפוס את המציאות הכי טוב, היא מצליחה להגיע לפיטנס פונקשן גבוה, שהתפיסה והאונתולוגיה יושבות חזק, בהגדרה, 15 שנה אחר כך, 20 שנה אחר כך, זה ייפרד. וכשזה נפרם, אם אין לך חוש סביר של ערבות הדדית, היכולת להחזיר את זה חזרה, זה הופך להיות מאוד מאוד אלים, ואמריקה חוותה את זה, אתה יודע, בסוף אמריקה היא המדינה, דיברנו על זה כמה פעמים, שיש לה את הכלים הכי מרשימים להתחדשות רעיונית, והם הרבה פעמים אלימים. כן. ואם אני אחזור לאנתולוגיה שלך, ואולי נעשה עוד אחד ואז נסכם, הוא אומר שלא כל התרבויות שוות. חלק יצרו הישגים אדירים, אחרות נותרו תקועות ואף מזיקות, המבין יבין, הוא גם אומר, יונתן, ותוכל להתייחס לשניהם, שעידן הגרעין מסתיים, ועידן ההרתעה הבא התבסס על בינה מלאכותית. גם על זה אנחנו נרחיב באייטם הבא. מה אתה אומר? כן, אז לגבי הבינה המלאכותית, אני חושב שזה תזה, בוא נראה. אגב, למה לא גם וגם? זאת אומרת, פה אני לא רואה אני לא מצליח להסכים איתו בעניין הזה, שיהיה פה איזו דיכוטומיה, ונפסיק את העידן הזה, ויתחיל העידן הזה, לדעתי הם שניהם כרוכים אחד בשני. לגבי העניין של התרבויות, אני חושב שזו נקודה מאוד עמוקה, בסוף עד מלחמת העולם השנייה, עד הקצה, עד היציאה מהדקולוניזציה, היה, כמו שיש לנו דרוויניזם של מינים, ספישיז, היה דרוויניזם תרבותי. אם התרבות שלך הייתה נכשלת, ואתה נשארת והחזקת בחנית ובאיפור, ואתה שבט אפריקאי, אז אתה עדיין מת בגיל 30. ואם יש לך ילדים עם פגיעות והם לא רואים, אז אין מערכת רפואה שתרפא אותם, ואם לא פיתחת אותה. מה שקורה עכשיו זה שתרבויות אלימות, מיזוגניות, דכאניות, שבכל סיטואציה אחרת באנושות עד 1960, פשוט היה להם תוחלת חיים נמוכה והם היו עניות, פתאום בגלל שנניח יש להם נפט, או שיש להם גז, או כל מיני זה, הן מצליחות להתגבר על הדרוויניזם התרבותי. אתה שואל את עצמך על קטר, מדינה של איזה 400,000 איש, נכשלת לחלוטין אם אין לה גז. מה היה קורה עד 1950? הייתה מגיעה בריטניה, כמו שיש חוף השנהב, הייתה קוראת לזה חוף הגז, משתלטת על קטר ושלום. אבל בעידן הזה, קטר יכולה להביא מיליוני עובדים ממדינות אחרות, שהם בגדול עבדים, כן? אין להם זכויות שוות וזה. לקנות את כל מה שהיא קונה בעולם בזכות הגז, ולהפיץ תרבות, אתה מבין מה קורה? כאילו אנחנו במצב הפוך, לא רק שהתרבות הנכשלת לא סובלת מכל החולאים של תרבויות נכשלות, אוקיי? היא גם מפיצה את התרבות המקולקלת שלה בכל העולם, במסגדים, בפרלמנטים וכן הלאה. אני חושב שאלכס קארפ צודק פה, זה אבל פשוט שאלה מאוד קשה, איך אתה חוזר אחורה בדבר הזה, אני לא רואה איך עושים את זה. יש עוד דבר שהוא צדק בו, כי כמו שאתה אומר, הספר יצא לפני 1.5 שנה, ותראה שתי נבואות, הוא אומר, יש לבטל את ניטרול גרמניה ויפן לאחר המלחמה, כי זה יוצר חוסר איזון באירופה ואסיה, א' צדק, ב' שתיהן ביטלו את הניטרול שלהם. גרמניה קוראת לעשות צבא, ויפן, דיברנו על זה מקודם. אבל יונתן, בוא נעבור לספורט, שאנחנו מאוד אוהבים, ואני לא יודע אם המאזינים שלנו מודעים לזה, אבל לפני כמה ימים הסתיים מרוץ המיני מרתון בבייג'ין, והיו שם שיאים עולמיים מקיר לקיר. השתתפו במיני מרתון
כ-12,000 משתתפים, ומה שייחד אותו זה שהמנצח, טיאן גונג אולטרה, סיים את המרוץ ב-50 דקות, שזה שיפור של 7.5 דקות לזמן של האלוף הקודם, ג'קוב קיפלימו מאוגנדה, שאת הזמן הזה הוא קבע בליסבון ב-2021. ומה שעוד יותר מעניין, שבמקום השני בחצי מרתון, זכה לייטנינג בזמן של 51 דקות. 6 דקות יותר מהיר מהשיא העולמי, ובמקום השלישי, לייטנינג 2.0. אז כמו שהבנתם חברים, לייטנינג וטיאן גונג הם רובוטים, והם חצו את חצי המרתון במסלול נפרד, הם רצו במסלול נפרד, במקביל לחלוטין למרוץ האנושי שהשתתפו בו 12,000 איש. המופע הזה, יונתן, היה פלקס מאוד רציני של ממשלת סין. לגמרי. היא הביאה קבוצות שונות של מדענים מחברות טכנולוגיה ואוניברסיטאות לבחון את הרובוטים שלהם על הבימה הזאת. נקודה שחשוב להדגיש, חבר'ה, הרובוטים היו על 2 רגליים, זה חוקי התחרות, בגובה ממוצע של בן אדם, והזוכים אליהם התייחסנו, הרובוטים פעלו בצורה אוטונומית לחלוטין, כלומר בלי מפעיל, בלי שלט, צאו לדרך בהצלחה. הקדימון הזה בעיניי הוא הזדמנות להפסיק לדבר במונחי עתיד וחכו מה יהיה פה, ולהתחיל לדבר, חבר'ה, וואו, זה כאן, זה עכשיו, ואני רוצה שנכיר את אחד האנשים שהביאו את הרובוטיקה לכאן ועכשיו, וזה ברט אדקוק. אז ברט שלנו הוא בחור בסך הכל בן 39, בגיל 26 הוא מקים חברת גיוס והשמה בשם וטרי, הוא מוכר אותה ב$100 מיליון. לוקח הכסף ושם אותו ב-2018 בהקמה של חברת ארצ'ר אבייישן, שמפתחת מטוסים חשמליים, סטייל אובר של מטוסים, והיא מונפקת כיום בבורסת ניו יורק ושווה $4 מיליארד. אז 2 אקזיטים יש לבחור, כמובן זה לא מספיק לו, ואדקוק מקים ב-2022 את Figure AI, חברה שמטרתה בניית רובוטים הומנואידים, כלומר כמו אנושיים לכל מטרה, רק לסבר את האוזן קצת. ההיגיון מאחורי רובוטים הומנואידים, חבר'ה, הוא פשוט. התשתית בעולם שלנו נבנתה כולה לבני אדם, מדרגות, כיורים, מעליות, דלתות, ולכן הגיוני שנרצה רובוטים שלא מחייבים לשנות את התשתית הזאת, נכון? אנחנו רוצים plug and play למה שכבר אנחנו משתמשים בו. וחבר'ה, מי שלא ראה רובוט של Figure AI, מכניס כלים למדיח, לא ראה רובוט מימיו, זה פשוט מדהים. ולמה אדקוק הוא אחד האנשים החשובים בעולם? כי אנחנו לא יכולים בלי לקשור את הדברים לגיאופוליטיקה. תראו, גם בסין יש את חברת יוניטרי שעושה רובוטים הומנואידים, אבל, ועל זה אולי אני רוצה שנתמקד יונתן, גיאופוליטית זה לא מאוזן. למה? כשיגיעו הרובוטים האלה, המזרח הרחוק בכלל, וסין בפרט מאבדים את היתרון המסחרי שלהם. הרי מה הסיפור עם סין? עלות ייצור נמוכה. ולמרות שסין אין לה בהכרח חומרי גלם יותר ממקומות אחרים בעולם, המיליארד אנשים שעובדים בזול הופך את סין לספק העבודה והיצרנית של העולם. ואת מיצר מלאקה למיצר העמוס בעולם, ואת מיצר הורמוז למיצר החשוב בעולם לנפט. אבל יונתן, אם כוח העבודה כבר לא אישו, אז כל הייצור חוזר לאדמת ארצות הברית. התעבורה הימית תרד בעשרות אחוזים, מתחבר למה שאתה אמרת, עד שנמצא פתרון אחר. הנה הפתרון האחר. צריכת הנפט תרד, ובגלל זה אלכס קארפ אומר, לחזור לזה, עידן הגרעין מסתיים, עידן ההרתעה הבא יתבסס על בינה מלאכותית. מה אתה אומר? כאילו על הצד הזה שפתאום מעבירים הכל לארצות הברית, כבר לא צריך עובדים. יש הרבה מה לומר על זה. אני חושב שלפני החזון הזה שאתה מתאר אותו בקצה, שאגב, לפני 15 שנה זה היה החזון של ההדפסה התלת-ממדית, היו בטוחים שזה מה שיקרה, וזה נתקע, וזה לא קרה בסוף. נכון. אבל אני אגיד כמה דברים. אחד, אני חושב, לא תסכים איתי, אני חושב שסין היא גם בתוכנית החומש, עמוק בתוך האירוע הזה, היא כבר לא רק המקום הזה שמייצרים בו בזול. כשאתה מסתכל על נקודות הקצה הסיניות, על BYD, על עולמות המולקולר סייאנס, דברים שעד לפני 6-7 שנים היית אומר, בחיים לא יעשו בסין באיכות גבוהה. בוא, CATL מייצר את הסוללות הכי טובות בעולם. by far, ממש, כאילו לא באולי, ו-DJI עושה את הרחפנים הכי טובים בעולם וכן הלאה. אז נראה לי שהסינים הבינו את מה שאתה אומר, וגם הם כבר כאילו מנסים לצאת מהזה.
לכן וייטנאם נהנית מייצור, הודו מתחילה ליהנות מייצור, הם יותר דומים למודל הקלאסי של סין, וגם אינדונזיה בדרך לשם. אז רגע, זו נקודה קצרה. נקודה אחת על המרתון של הרובוטים, שתפסה אותי ככה בווידאוים, זה מרתק, זה גם אלה שרצו, אחרי איזשהו איקס זמן, היו צריכים קירור. לקרר אותם. והחלפה, וזה היה מרתק, לראות את המפעיל, אסור לו להתערב. אבל הם ספרי. קובעים איזה נקודת אמצע, ואז זה כמו פיטסטופ ב-F1, הוא עוצר, ואז אתה רואה את המפעיל האנושי רץ, כאילו, אתה רואה אדם שמשרת רובוט, פעם ראשונה שראיתי את זה, אתה יודע. זה היה מחזה כזה קצת פוקח עיניים. סין התחילה את המסע הזה ברכישה של חברה מאוד חשובה שקוראים לה קוקה מגרמניה, לפני עשור. אם אתה זוכר, היה וידאו מפורסם של הזרוע הרובוטית של קוקה בצבע כתום, כתום מפורסם לחברה, אז משחקת פינג פונג עם אלוף העולם בפינג פונג ומנצחת אותו. כמה חודשים אחר כך סין קונה את קוקה, חברות אחרות, יונדאי קונה את בוסטון, איך קוראים להם? בוסטון דיינמיקס, מגוגל. כלומר, הרכישות האלה קורות כשהיה נראה שהרובוטיקה, יומנויד בעיקר, הגיע לפלטו, אז האמריקאים אמרו, טוב, מי רוצה לייצר את זה? וזה כבר גם ככה לא מתקדם מהר מספיק. יוניטרי היום מייצרת רובוטים, ראינו את זה בראש השנה הסיני, את המיצב המטורף של יוניטרי, שעובדים 24/7, זה מפעלים מה שנקרא Dark Plants. תחשוב על החיסכון, אתה לא צריך אור, אתה לא צריך חשמל, כאילו, כדי להחזיק את המפעל, אתה לא צריך מזגן, אתה לא צריך הרבה דברים, אוקיי? מפעלים שעובדים 24/7, מי שנוסע לראות את הדברים האלה חוזר משוגע, זה מה שיוניטרי יודעת לעשות. וגם מזכיר לך שאת ההחלטה שדיברנו עליה של טסלה, של אילון מאסק, כן. להפסיק לייצר מכוניות, ולהשקיע באופטימוס, ברובוט, כן. במתחרה הכי גדול של פיגר, כן? עכשיו, אני רוצה רק, יונתן, לפני שאתה ממשיך, להסביר למאזינים למה כל זה קורה היום, כי בעצם 3 דברים מתכנסים. הבינה המלאכותית הבשילה, עלויות החומרה צנחו והגיעו למחיר סביר, והאמריקאים רוצים להחזיר את הייצוא הביתה, אמת. וכל הדברים האלה ביחד, עכשיו אפשר כבר להתחיל, ומתחילים. אז סליחה, תמשיך. עוד נקודה חשובה, אני חושב שיש ממד רביעי, זה המזעור שתורם לדבר הזה. כי אם עד לפני בערך שנה וחצי, היה לך אולי את היכולת לייצר degrees of freedom ביד, ואינדקסיישן, וכל הדברים שעד היום היה מאוד קשה לעשות מכנית, כאילו זה התקדם לא רע מכנית, אבל היה חסר זה 2 דברים. מוח, כי הוא היה צריך להביא את הבינה, כאילו מהענן, ואז היה בעיית latency וזה לא עבד. ו2, הדרגה של ה-language, של ה-NLP, של ה-Natural Language Processing, הייתה גרועה. אז רצית לתת לו הוראה, הוא לא הבין מה אתה רוצה. לפני בערך שנה, ג'נסן וואנג, הסתכלו על זה ביוטיוב, זה נקרא ג'טסון ננו, הוא הראה מוח מעבד ש-NVIDIA מייצרת לרובוטים humanoids, יש לו ממש חטיבה שזה מה שמתעסקת בה, הוא הראה כמה הוא קטן, טריליוני חישובים בשנייה, $299 בגודל כזה. בסדר? הדבר הזה הוא מאוד מאוד דרמטי, המזעור, והיכולת של ה-AI לא להיות תלויה בענן יותר, ואולי נקודה אחרונה, וזה גם וידאו ששווה לראות, בסוף אתה תמיד אומר, מה, אבל לא יהיה להם חשמל, תמיד הם היו כאלה גדולים, מגושמים עם כזה כבל במאחורה. עכשיו ליוניטרי יש רובוט, אני חושב שזה שלהם, יש גם וידאו של זה, שהוא בא, הוא עובד, ואז הוא מגיע לתחנה, כאילו לאיזה עמדה, ויש לו כאן 3 סוללות, איפה שהלב שלנו, והוא כזה שולף סוללה, עם יד שמאל, הוא לוקח סוללת תאונה מיד ימין, מכניס איפה שהלב שלו, ומכניס את הסוללה שלו חזרה לתאונה, והולך להמשיך לעבוד. אני רוצה להסביר מה הולך לקרות כאן, ולכן אני אומר זה כאן ועכשיו. הרובוט ההומונאידי הסיני כבר נמכר $30,000 ליחידה. אז אני מניח שהרובוט האמריקאי יעלה 40,000, 50,000. חבר'ה, עובד אמריקאי ממוצע מרוויח $50,000 בשנה, ועובד 40 שעות בשבוע. רובוט אמריקאי עולה $50,000 חד פעמי, ועובד 161 שעות בשבוע. נתתי לו שעה ביום לנוח. וכמובן שהוא לא אוכל, והוא לא הולך לשירותים. במילים אחרות, עלות הרובוט לכל החיים, זה 3 חודשי עלות של עובד. הבנתם? אתה מחזיר את העלות של העובד לכל חייו ב3 חודשים. ואז אתה אומר לי, יונתן אדירי, שאני חולם עם תוכנית גילי של 0.5 דונם לכל משתחרר. אח שלי, כמו שאני, תקשיב, אין שום ברירה, צריך להתעורר, אין ברירה. חייבים להכיל מיד חוק יסוד שירות לאומי לכולם. גם לרובוטים.
יהודים, ערבים, בדואים, צ'רקסים, טבעונים, חנונים, טרנסים, כולם מתגייסים. לא כולם צריכים להיות קרביים, כולם מתגייסים. וכל משתחרר משירות לאומי יקבל 0.5 דונם אדמה, פלוס פיתוח, פלוס ממד. ועל 0.5 דונם הזה הוא יוכל לגור. אי אפשר למכור את הקרקע והיא חוזרת למדינה שאתה מת. ובמקביל... יש את זה אגב? בסינגפור. וואו. אחרי שאתה קונה, אתה בעצם לא קונה אף פעם. ואחרי זה 99 שנה אתה מחזיר למדינה. מדהים. כן, כן. ובמקביל, נתת לאלכס קרפ, אני גם מסיים את המניפסט. במקביל חייבים להפוך את ישראל לגן עדן לחברות הייטק. חינוך, חינוך, חינוך. לא יואב קיש, חינוך. ואחר כך טובי מתכנתנו לצבא כדי שיקבלו עוד חינוך. חייבים לייצר כאן קאדר טכנולוגי אדיר. מדינת ישראל צריכה להפוך לקרן הון הסיכון הגדולה בעולם, כדי שנוכל למסות את ההייטק, כדי שנוכל לתת דמי קיום לכמה מיליוני אנשים שעומדים לעבור ליומיים עבודה בשבוע. תודה לאל שאנחנו כבר יודעים פחות או יותר לשמור על הגבולות שלנו, כי למדינות שאין את הטכנולוגיה, למדינות שאין את המרקס שיונתן מדבר עליו כל הזמן, למדינות שהן לא חלק מהפאק סיליקה, למדינות שאין גבולות ברי הגנה, האזרחים של המדינות האלה ירוצו לגדרות של המדינות שיש להם את היכולות האלה. חבר'ה, אנחנו רואים את זה קורה מול העיניים. הרובוטים ההומנוידס ייקחו חצי מעבודות הצווארון הכחול, וה-AI לוקח חצי מעבודות הצווארון הלבן, ואנחנו צריכים לבחור, או להרוג אחד את השני, או לגדל מנגו בערבה חלקנו, ולצאת עם חברים לטיולי שטח בנגב. אבל תשמע, יונתן, אני מסתכל בתדהמה, על רובוט שלוקח כוסות וצלחות, מכניס בעדינות למדיח, סוגר את הדלת, מפעיל את הסבון, ואתה מספר לי שיהיה כזה דבר עוזרות, ועקרות בית, וסייעים, ומחסנאים, ומישהו מסדר סחורה על מדפים. אתה רואה מול העיניים, זה כבר, אין צורך בדבר הזה. אז אני קצת נזהר, אני קצת יותר זהיר. אני חושב שהקו המגמה ברור, אתה צודק שבסוף בקצה פחות עבודה, ונצטרך להמציא זמן מחדש, אני דווקא מאמין גדול בחלל, בעיניי כל דינמיקת חקר החלל, מה אפשר לעשות בחלל, אנשים בחלל, רובוטים בחלל, אגב, היא תהיה מאוד מאוד משמעותית בעשורים קדימה. אני פחות נחרד, אבל שמגמה נכונה, כולל מגמת ההגירה. אם אתה זוכר בעקרונות של תוכנית הביטחון הלאומי האמריקאי של האסטרטגיה, ה-mass migration היה אחד הנושאים הכי בולטים. כשאתה מחבר שינויי אקלים ושינויים בתעסוקה, אז אתה מגיע למקומות האלה. אני אגיד רגע אבל משהו לטובת המאזינים שלנו, קודם כל ברד האטקוק, אני עוקב אחריו כבר 1.5 שנה, גם הסרטונים, גם הכנות שלו, בגלל שהוא יזם פעם שלישית, הוא לא פרייר, והוא אומר את הדברים כמו שהם, מאפשרים לך להבין מה עובד ומה לא. הם לפעמים מעלים ליוטיוב סרטון של שעה, של רובוט שלומד, ואתה רואה שדברים לא עובדים לו. בסדר? זה עוד לא שם. כמה זה רחוק? לא הרבה. זה פונקציה של כמה מהר NVIDIA מייצרת שבבים קטנים יותר, כמה מהר האנתרופיק הבא, או לא משנה מה יהיה יותר חזק וכן הלאה, זה ממש קשור דבר בדבר, לכן אני קורא לזה מרקס, כי זה גם המטריאלס, גם ה-AI, גם הרובוטיקס, גם הסינתטיק ביולוגי, גם הקוונטום וגם החלל. והסיבה שאני קצת אופטימי בעניין הזה, זה שכשאתה רואה את הרובוטים מנסים לצאת מנגיד סתם, הדבר הכי טריוויאלי לנו, כן? אדמה ישרה. תסתכל על כל הדמואים, כל הזמן הרצפה ישרה. וכשרובוט צריך קצת לזוז וזה, אז הוא בבעיה. הדמו הכי יפה של האדקוק, ממש מלפני שבוע, זה כשהכניסו רובוט פעם ראשונה, לפחות על וידאו, לעקה מתוכננת. בסדר? עקה, כאילו שהמפעיל מתכנן והרובוט לא יודע, ורוצים לראות איך הוא מתמודד איתו. הגוף שלנו יודע להתמודד עם כל מיני דברים לא צפויים, אתה יודע, הרצפה גבוהה ב2 סנטימטר ויורד וזה, אנחנו עושים את זה באוטומט. אז קיבלו לו קיבלו לרובוט את האקטואציה במפרק הברך, כאילו הוא קיבל מכה קשה, בסדר? עד היום רובוטים היו פשוט מתפרקים, כי הם לא יודעים, אין להם מנגנון שאומר, אוקיי, אם אני לא שולט בזה, אז אני אשים יותר כוח על רגל שמאל, ויזיז את השיווי משקל. וזה מדהים לראות. חוטף את המכה, הוא מתייצב, מבין שזה זה, ואז לאט לאט הוא מדדה לתחנת שירות. מרתק, תקשיב. מרתק אכן, אבל עדיין מחסנאים לא צריך, הרצפה ישרה במחסן. אז אני אומר, כל משהו אתה יכול לארגן לו את הסביבה מראש, בגדול, 5, 7, 9 שנים, אנחנו נראה את זה, ומה שהכי מדהים, זה כמו שאמרת, זה ה-price performance של הדבר הזה. אבל יונתן, אני חייב להגיד, זה לא שאני פסימי,
אני יוצא מנקודת הנחה, קודם כל, שרוב האנשים לא רוצים להיות מחסנאים, ולא רוצים להיות נהגי מונית, ולא רוצים להתקין קירות גבס, ואולי היו מעדיפים לעשות את זה יומיים בשבוע, בלי הלחץ הזה של לשלם את המשכנתה וכיוצא בזה. אני אומר את זה ממקום אופטימי, שאולי כדאי שנהיה עם תוכנית מגירה מוכנה, ואולי שכן, בסדר, עובדים על זה. מה אני אגיד לך? יש כל כך הרבה חבר'ה צעירים, כמוך, מדהימים, שאכפת להם, שלוקחים את זה למקומות האלה, ואני חושב אצלכם, ב-DNA זה יותר שם, אבל אני לא חושב שמדינה היום יכולה להרשות לעצמה לא להיות עם working document, עם מסמך עבודה שעוקב אחרי איפה הדברים האלה נמצאים, ומוכן לאותו יום, שאוסם מודיעה שהיא מפטרת 800 עובדים, כי פס הייצור עובר לאוטונומיה מלאה, והנה מדינת ישראל אומרת, אלן אוסם, בגלל שאתם, כמו שקרפ אומר, חלק ממדינת ישראל, ומוכרים למדינת ישראל, אנחנו נותנים לכם מס יסף, נקרא לו מס רובוטים, שיפצה את אותם עובדים שהולכים הביתה או את המדינה, ויאפשר לנו לאט לאט לגדול עם ההוצאות של ביטוח לאומי, כדי לאפשר לאנשים לחיות בכבוד, ושלא יעלו עם הגרפות על הכנסת, כי אם יש לנו 500,000 מובטלים מחר בבוקר, אנחנו בבעיה כולנו. אני מסכים איתך 100%, ולכן גם בעבודה של עלינו, כשאנחנו מנסים לנתח את החידלון הרעיוני הפוליטי, יש בו את שלושת המרכיבים שתמיד היה לאורך כל ההיסטוריה, מנח גיאופוליטי שבור, נוסחת אמון שבורה ואתוס שבורים, והרכיב הרביעי, שכמו שאמרת, יש אותו רק לאיזה 15 מדינות, זה רכיב המרקס. איך אני מקים את הכיפת סיליקון, איך אני הופך את הטכנולוגיה מהקטר של המשק, לכלי שמייצר לי את היתרונות הגיאופוליטיים, ואיך אני, תוך כדי שהוא עושה את זה, מצליח לייצר פתרונות גם לצד התעסוקה. אני ממש מסכים איתך, זה אחד האתגרים הכי חשובים שיש למדינות היום. כן. שבוע שעבר, היה לנו אחלה אייטם, דיברנו על ביל אקמן, friend of the pod, שמציע הצעה... אתה פשוט החלטת... אני החלטתי, אני אוהב אותו, כן, כן. מאז מה שהוא עשה לסטודנטים האלה בהרווארד, אני מציע שגם לגרג אייבל תקרא friend of the pod מעכשיו, בסדר? למה לא, ברוך הבא. בוא נשדרג אותו. במיוחד אחרי ששמעתי שהוא יושב על 370 מיליארד דולר בקופה, ככה במזומן, גרג, בחייך, בוא. אז דיברנו על ביל אקמן, שהוא בעצם, אם אתם זוכרים, מסתכל על קטלוג מוזיקלי, מאוד הכניס אותנו חזרה ל-80s, ודיברנו, יונתן, אתה ואני, שיש בזה המון, זאת אומרת, אנחנו הולכים ונכנסים למתבצרים במקומות שהם AI-proof בעצם. והחשיבה של ביל אקמן, ואני חושב שאתה ואני הסכמנו איתו, זה שמוזיקה, אומנות, זה גם האומן, זה גם תבנית נוף ילדותנו, לא כל כך מהר זה מוחלף על מחשב, דימינו את זה גם לספורט, השווינו את זה גם לספורט, AI יכול לעשות משחק כדורגל שאנשים מבקיעים מהחצי, אבל כנראה שאף אחד לא ירצה לראות את זה. ובשבוע שעבר, אחרי שדיברנו על זה, התבשרנו על עוד משקיע אגדי, או חברת השקעות אגדית, שעושה באמת רכישה הישר מה-90s, וחשבתי שיהיה מאוד מעניין לדבר על זה. אז קודם כל לעשות סדר, זו לא עסקה של וורן באפט, כי טכנית הוא כבר לא בראש החברה, חבר'ה, וורן עזב בסוף 2025, וגם אם הוא השפיע על ההשקעה הזאת, מר באפט, ואישר אותה, בוא ניתן כבוד ליורשים שלו, הם הרוויחו את זה ביושר, מעתה אמרו גרייג אייבל, תלמידו ויורשו של וורן באפט, ו-friend of the pod. ו-friend of the pod, הוא רוכש עבור החברה יותר מ5 מיליון מניות של הניו יורק טיימס. אנחנו אומרים רוכש, אבל בעצם הוא רכש כבר לפני כמה חודשים, כי ברקשר האת'ווי לא מודיעים דברים כאלה לציבור, אבל הם כן מחויבים בדיווח שנקרא F13, F13, זהו דיווח רבעוני שבו מנהלי השקעות בחברות ציבוריות צריכים לחשוף אילו מניות הם מחזיקים בתיק שלהם, ואז אתה יודע מה קנו, מה מכרו. אגב, מכרו הרבה אמזון, אבל טוב, זה סיפור אחר. אז החברה קנתה... מכרו אפל? הם החזיקו מיליון... מזמן מכרו אפל. לפני שוורן באפט הלך, הם עשו קצת סדר. אני חושב שאת רוב ההחזקה, בוא'נה, הם עשו שם. אז גם פה, החברה קנתה את המניות לפני כמה חודשים $61 למניה, והיום המניה נסחרת כבר $78, גם תזמון טוב של השוק, אבל גם לברקשר האת'ווי יש יתרון ענק. כשהשוק שומע שהם קונים משהו, מיד רצים לקנות את המניה ומעלים אותה.
אז השקעה של $330 מיליון כבר עשתה 92 מיליון רווח, אבל בוא, זה לא ברקשייר האת'ווי, הם לא מתנהלים ככה. איך אמר וורן באפט, ואני בטוח שאייבל איתו, זמן ההחזקה האהוב עלינו הוא לעולם. Our favorite holding time is forever. ברקשייר האת'ווי לא נכנסים ויוצאים כדי לעשות מכות קטנות. אבל יש פה אסטרטגיה מאוד מעניינת. התיאוריה כאן, יונתן, היא שמותגים שהצליחו לשרוד את האינטרנט, נהיים לפתע מאוד אטרקטיביים. כי למה? אנשים עדיין צורכים חדשות, אבל יש משמעותית פחות מקומות לצרוך את החדשות האלה. מישהו זוכר את הבוסטון גלוב, את השיקגו טריביון, LA טיימס? אלה היו עיתוני על בארצות הברית, שלא שרדו את המעבר מנייר לדיגיטל, יונתן. כן, תשמע, אבל גם בסוף, הסיפור של ניו יורק טיימס, אני חושב שיש פה 3 דברים ממש מעניינים. אחד, גם ניו יורק טיימס לא שרדה. נכון. לפני עשור פלוס, ב-2010, פחות או יותר 2011, הם היו שווים $5-6. והיה קשה מאוד, ופיתרו עיתונאים, והפרסום לא עבד על זה. אז הם קיבלו החלטה מאוד דרמטית, הם והניו יורקר אגב, לא קשורים אחד לשני, קיבלו את ההחלטה, ניו יורקר שייך לקונדנסט, וניו יורק טיימס הוא עצמאי. לא לרדת למטה ולהיות קליק בייט ולשחק כאילו במגרש של פייסבוק ולהתחרות בהם, אלא הפוך, ללכת לעומק ולייצר עיתונות איכותית ולגבות דמי מנוי. עכשיו, בניו יורקר זה עבד מדהים, כי בעצם מה קרה, קונדנסט זה גם גוף שיודע להביא מפרסמים מאוד איכותיים, זה גוף שמחזיק גם את ווג אני חושב, כל מיני עיתונים כאלה, אתה יודע, שבגבוה, ויירד שייך לקונדנסט, אם אני זוכר נכון, אז הם אמרו, אנחנו הולכים דאבל על זה, וזה עבד להם מדהים. בברודשיט, בעיתון יומי, זה אתגר גדול מאוד לעשות. מה שקרה, היא בהחלט נהייתה מערכת רווחית מאוד, אוקיי? אבל תראה, זה עלה במחיר, זו הנקודה השלישית. היא בעצם עכשיו, במקום to cater למפרסמים, היא יודעת טוב מאוד מי המיליון ומשהו מנויים שלה, מה הם אוהבים לשמוע, הם כולם במרכז שמאל ושמאלה ממנו עד הקצה הכי קיצוני, והעיתון הזה, אגב, למשל בסיקור שלו של המלחמה בעזה, ראית את זה בצורה ממש בולטת. מזעזע. כבר אין לו דבר וחצי דבר עם מחויבות לאמת, יש לו דבר וחצי דבר עם מחויבות לסאבסקריפשן בייס שלו, כמו כל חברה. אז אני חושב שכן, חד משמעית, הם שרדו והם עשו דבר מדהים, לקרוא עיתונות שהיא לא רפורטאז' בניו יורק טיימס, אני מאוד אוהב, כשהם מעמיקים נניח במדעים, ב-GLP, בפייננס, אני מאוד אוהב לקרוא את זה, אבל כל האופיניונס וכל הרפורטאז' הוא עלוב בעיניי, ממש, זה עצוב להגיד את זה, זה ניו יורק טיימס, כן? ולמה? כי הוא ממש, זה ממש דינמיקה כמו של כל חברה, נכון? אתה עושה את הדברים כדי להחזיק את הלקוחות שלך מרוצים, וזה מה שקרה בניו יורק טיימס, זה הפך להיות מוצר מסחרי, במקום שהמפרסמים יהיו מרוצים, ואז אתה לא עושה תחקירי עומק על הכלכלה וזה, עכשיו הקוראים שלך צריכים להיות מרוצים, אז אתה נותן להם רפורטאז' לא טוב, לא אובייקטיבי, והתחקירים שלך על פוליטיקאים ועל קורפרטס מאוד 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 רציניים. אגב, לא סתם, גם טראמפ, גם אילון מאסק, גם כל החבר'ה האלה, חוטפים מהם פעם בכמה זמן כתבות השחרה, ומוכיחים שחלק גדול ממה שכתוב בכתבות לא נכונות, בעיקר אילון מאסק, וכבר לא טורחים אפילו לתבוע אותם. נקודה אחרונה אולי, זה הוושינגטון פוסט, שקנה אותו ג'ף בזוס, ועשה שם המון מהפכות, וניסה למצוא את המקום הזה, ובינתיים לא מצליח. כי כל פעם מענישים אותו המנויים ומבטלים, נורא קל לבטל. אבל חשוב לי שאנשים רק יבינו על מה מסתכל וורן באפט. אז וורן באפט, מה החבר'ה שלו מבינים? למה זה כל כך אטרקטיבי ביניהם? הרי שהעיתון היה מנייר, הרווחת כסף ממחירת עיתונים או מנויים ומפרסומות. ועכשיו שהעיתון בדיגיטל אתה עדיין מרוויח ממנויים, אתה עדיין מוכר פרסומות, אבל לך את ההוצאות של הנייר, או הדפוס או ההפצה. זאת אומרת, כמודל עסקי, אם אתה שורד, זה נהדר. וכבונוס, כמובן, יש לך חלק לא מבוטל כנראה של הקוראים לשעבר, של השיקגו טריביון וה-LA טיימס. אני חושב שמה שהוא קונה פה זה בגדול, מה שהם הצליחו לעשות, זה לייצר את המועדון של ה-1% האמריקאי, של 0.5% האמריקאי, שאפשר למכור לו פרסומות של המותגים הכי יקרים, שהוא מאוד מאוד נאמן, הם יודעים איך לתקשר איתו, הם יודעים איך לגעת בו רגשית, ואתה בעצם קונה מועדון חברים פה, אני לא חושב שאתה קונה עיתון, והוא יודע את זה, ואני חושב שזה מה שהוא מתמיד בו, כי
מקסום של מערכת היחסים בין העיתון לקוראים, או אני לא חושב שזה לקוראים עכשיו, למנויים, כן? הוא כל כך טוב, והניו יורק טיימס עושה את זה כל כך טוב, שאם אני מבין נכון את ברקשייר, זה גם באמת ההפחתה בתשומות הייצור, פחות פרינט וכן הלאה, אני מסכים איתך לגמרי, אבל גם הצלחת, אנחנו רואים את זה עכשיו כש-CNN נמכרת, אין לה אפילו מיליון צופים ברוב התוכניות, להביא 1.5 מיליון אנשים שממש נאמנים לך, בסוג של כמעט קאט ערכית, זה שווה הרבה כסף, ואפשר לחלוב את זה. סליחה רק יונתן, 12.2 מיליון. מנויים משלמים. מנויים משלמים בניו יורק טיימס, וואו. כן. וואו. אבל אני רוצה לאתגר אותך, ידידי, אני רוצה לאתגר אותך. קפיטליזם כמו קפיטליזם, הבנו, הם מדברים אל האודיאנס שלהם, אנחנו אומרים מבחינה קפיטליסטית, יקום בבקשה כבודו העיתונאי הימני, ויפרגן לקהל שלו. 100% גילי. אני חושב שיש רוח גבית שגם משרתת את ברקשייר האת'ווי בקנייה הזאת. תשמעו, קוראים רציניים פשוט מעשו לגמרי ממודל הקליק בייט. כי מודל קליק בייט גורם לכתבות להיכתב רק סביב נושאים שערורייתיים ועסיסיים ומדכאים. אני מכיר בזה, אני מתעסק במדיה. כי התשלום היחיד על כתבה הוא כדי שילחצו ויגיעו לבאנרים שמממנים אותה. ואנחנו רואים, גם בוויינט ובמחוזותינו, על הכיתוב ההולך והקטן של התוכן הממומן, מעל כתבות, לדעתי כבר 20% מהכתבות שאתם רואים בוויינט הם תוכן ממומן, לא יודע אם בוויינט דווקא לא נטפל אליהם, אבל יש הרבה כתבות שהן כבר תוכן ממומן. ועדיין יש ביקוש לכתבות אמיתיות, לעיתונות חוקרת. אתה לא יכול לשלוח עיתונאי לתחקיר של 3 חודשים, עם הכסף שהוא ייכנס הוא על באנרים. ואני רוצה לשם אולי לתת על זה עוד שנייה נוספת, כי, שמע, הניו יורק טיימס הוא זה שחשף של ישראל, היה תיק חומת יריחו, שבו ידענו מה סינואר מתכנן. זה לא אותו עיתון, גילי, זה לא אותו עיתון. מה זאת אומרת? אתה מדבר על עכשיו, על חומת יריחו שעכשיו? זה לא, כן. זה רונן ברגמן חושף, הוא פשוט לא יכול לפרסם את זה בישראל, אז הוא... מקבל כסף מהניו יורק טיימס? כן, הוא שולח את זה שלא יטילו עליו צנזורה ומפרסם את זה שם. נכון, אבל חשוב שנדע. בסדר, הוושינגטון פוסט קבל. חשף את השחיתות של שופט בית משפט עליון קלרנס תומנס, נורא, שקיבל מתנות ממיליארדר. והרבה אנשים משלמים מנוי כדי לממן את העיקרון הזה של עיתונות חוקרת בלתי תלויה. אגב, האירוע מספר 1 בתולדות או במה שעשה את הניו יורק טיימס, זה הבחירה של דונלד טראמפ. בדיוק. אנשים השתגעו מהבחור הזה שבא ואומר מה שהוא רוצה, fake news, fake news, fake news, אז הם אומרים, we're gonna pay for news. 100%. לא, אני מסכים איתך ב100%. תראה, ג'וני, אם תשים את זה, תשים all, מיום ההנפקה, אתה תראה שהפיקאפ במניה הוא סביב דונלד טראמפ ב-2016. לגמרי. והוא דוחף את המנויים. הם בטח מה זה המנויים. סמכו שהוא נבחר כן, עכשיו. אבל שני הדברים הם יכולים להיות נכונים באותו זמן. למה? כי הם מהירים, אפרופו אונתולוגיה, הם מהירים שני צדדים של אותה תופעה. הציבור רוצה עיתונות איכותית ומוכן לשלם עליה, 100%. ודאי. ולכן וול סטריט ג'ורנל מקבל כסף וזה, 100%. אבל גם ההשחתה שקורית למקצוע בגלל שאתה cater for the subscriber, הנה, ג'וני, אם תגדיל את זה רגע, אתה תראה שם שאיפשהו ב-2016 זה תחילת הפיקאפ. נכון. הנה, אפשר לראות את זה מאוד יפה. נכון מאוד. אז אני חושב שגם בעניין הזה, גם אתה וגם אני צודקים, גם הנכונות של הציבור לשים כסף על עיתונות חוקרת חד משמעית, וניו יורק טיימס בלא רפורטאז', בעיתונות המעמיקה, בעולם, שוב, במדע, בכלכלה, בתעשייה וזה, הוא עיתון מדהים. אני חושב אבל המגמה השנייה שקרתה תוך כדי, שכבר 12 מיליון מנויים, וואו, זה משוגע, כן. זה שאתה כבר נותן להם את מה שהם אוהבים, אתה חוקר את מה שהם אוהבים לחקור, ואתה אומר, אוקיי, שהוול סטריט ג'ורנל יחקור את אובמה, אנחנו נחקור את טראמפ. נכון מאוד. לא טוב. זה תוצאה לא טובה של הדינמיקה הזאת, אבל כנראה אין מנוס. דיברנו על זה אז גם העניין של ערוץ 13, ו-MSNBC ו-CNN. אבל בטוח השקעה מעניינת, ובטוח אני חושב שמזהים כאן את המועדון, את ה-12 מיליון אנשים האלה, שהם האליטה הזאת, וה5% הזה מאמריקה, ו-let's go.
אז רק נציין שכל ההשקעה הזאת היא פחות מ-0.1% מהתיק של ברקשר, בסופו של דבר. אבל אני רוצה לתת לך דוגמה דווקא, עולה לי בראש, של חברה שאנחנו במינט מידיה קנינו. אז יש אתר שנקרא ה-Players Tribune, שזה אתר שהקימו דרק ג'יטר, כוכב בייסבול ענק בארצות הברית, קובי בריינט וסטף קרי, והרעיון היה לתת בימה ללא צנזורה לספורטאים, לספר את הסיפור שלהם. כתבות ארוכות, פורמט עמוק, והכי חשוב, לא מפרסמים שום כתבה בלי אישור סופי של הספורטאי. אז כשקובי בריינט החליט לפרוש מכדורסל, הוא פרסם בפליירס טריביון את מכתבו המפורסם, Dear Basketball. קווין לאב מקליבלנד קוולירס יצא בטריביון וחשף את זה שהוא סובל מדיכאון, שחקן שלוקח אליפות וסובל מדיכאון ופותח את זה. קווין דורנט הודיע שהוא עובר לגולדן סטייט בפליירס טריביון. אבל תוכן נפלא שכזה איכותי, בלי מתחרים, כתבות עומק, וואלה, יונתן, לא יכול להיות עסק רווחי. כי באינטרנט של היום אתה צריך 5 טוויטים ביום, של כתבות תוכן חדשותיות, כדי לייצר מספיק טראפיק, כדי שיבואו להקליק על הבאנרים, כדי שהמערכת תוכל לממן את עצמה, לא נעים לי להגיד, כמו שהיינו עושים ב-90 מין, האתר ספורט הגדול הכדורגל שלנו במינט מידיה. אז מה הפלא שבסוף כולם כותבים על התסרוקת של רונלדו, ולא על הדיכאון של קווין לאב? והפליירס טריביון התקשו לייצר מזה עסק. ואנחנו ניצלנו, אנחנו קנינו אותם למינט מידיה, דרק ג'יטר הוא היום בדירקטוריון של מינט מידיה. כן, סטף קרי הוא שותף שלי במינט מידיה, בהחלט. בהחלט, קנינו, זה היה עסקה במניות. והביזנס שלנו כולל כמה וכמה מותגים, ואנחנו כן מפרסמים, אנחנו, יפה. עשרות אם לא מאות כתבות קצרות, על התסרוקת של רונלדו ביום, יפה. אז לנו זה מאוד התאים כדי להשלים את המוצר שלנו, וגם לתת לנו גושפנקה של טיר עליון, הכניסה שלנו לארצות הברית, ברגע שקנינו את הפליירס טריביון, זה גם נותן לנו הרבה access לשחקנים ולקבוצות שמכירות את הפורמט הזה, אבל כעסק עצמאי זה לא עבד. מה לעשות? פעם בשבוע יוצאת כתבת עומק, אתה לא יכול להשפריץ את זה בסושיאל מדיה, ולייצר את הטראפיק, כי כל הטראפיק מגיע מסושיאל מדיה, ובאותו אופן בניו יורק טיימס קונים את האטלנטיק ומרכזים כל מיני תכנים איכותיים, שאני חושב שהקו המבדיל הוא, בעצם אני כמשתמש אומר, הבנתי, או שאני נותן כמה לירות. אטלנטיק התכוונת? או שהם קנו את האטלנטיק? I'm sorry, the athletic. אתה צודק. כן, לא, כי אם הם היו קונים את האטלנטיק הייתי מתבאס. לא, סליחה. אחלה עיתון. את האטלטיק, נכון. עיתון הספורט של זה, ומינט מידיה קנתה את ספורטס אילוסטרייטד, שזה העיתון ספורט השני בארצות הברית. אבל אני חושב שבסוף, אם נסכם את הנושא, יש קבוצה לא קטנה של אנשים, אני דרך אגב כלול ביניהם, שאומרים, אני מעדיף לשלם כמה לירות כל חודש, תשלמו לעיתונאים שלכם, תפסיקו להפציץ אותי בקליק בייטים. האם רונלדו יעבור להפועל תל אביב? אתה לוחץ? לא. אבל כבר לחצת. אז בוא, אין לנו כוח לזה, ותורידו לי את הבאנרים, ותפסיקו למכור את המידע שלי לכל דכפין. בקיצור, יש שוק, וורן באפט רואה את השוק, ואני חושב שמנצל את זה, הוא אומר, בוא נראה מי שרד, ושם שם כמה לירות. אז אני מסכים לגמרי עם התזה, אני רק אומר שבצד השני של הקונסולידציה, חבל שזה חייב להיות בשני צדדים, כן. זה שאתה בסוף מטפל באנשים האלה, שמשלמים לך את הדמי מנוי, ואז יש דברים שאתה לא מפרסם, ואתה נהיה מאוד סלקטיבי במה אתה חוקר כעיתון, בסה, אבל בסדר, אני חושב שכמו כל דבר, האדפטציה הזאת היא חשובה וחיונית. הפרויקט הכי גדול שנבע מהקריסה של האובייקטיביות של ניו יורק טיימס, זה שמי שהייתה עורכת הדעות, ברי וייז, יהודייה צעירה, לסבית, פרוגרסיבית, שפשוט לא הסתדרה עם מה שקורה שם, שאפילו עליה אמרו שהיא זה אנטישמיות גמורה, והיא עזבה, כתבה טור שאמרו עליה שהיא, אתה יודע, לא שייכת למחנה, ואיך היא עושה כזה דבר, הקימה את ה-Free Press, שגם הוא היה subscription only, הצליח בגדול, נקנה על ידי CBS בהרבה מאוד כסף, ועכשיו היא העורכת הראשית. ועכשיו היא הבוס של CNN. של כולם. אז אתה יודע, יופי, אחלה, שוק חופשי. ואני בעד סאבסקריפשן, ובוא נקווה שהדברים האלה הגיעו למקום טוב, רק צריך גם סקייל. מה שקורה בישראל, למשל, ששוק פיצי, שמדבר רק עברית. אגב, זה דומה לארץ אצלנו שלוקח כסף. חד משמעי. ואני מסכים איתך וחבל, כי גם בפודקאסטים, אני למשל, באמת עושה לעצמי הרגל,
להקשיב לפודקאסטים משני הצדדים, שהם חדשותיים. ולפעמים זה צורם לי מכאן או זה צורם לי מכאן, אבל אני שמח וחושב שאנחנו פודקאסט שבאמת מנסה להסתכל על דברים כמו שהם, במבט תמים ותם, ולהגיד מה אנחנו חושבים. יש לנו את הלוקסוס הזה, ואני שמח, הלוואי שרק נמשיך ככה. יונתן, הספיק משהו לעשות לך טוב השבוע? האמת שלא כל כי כך. את יום העצמאות פספסת. כן, האמת שלא כל כך. הייתי בדרכים השבוע. אשתי הייתה השבוע שעבר, עשה 10 ימים עם שני הקטנים בחול, היה ברית מילה לאחיין. אז הייתי ככה 10 ימים בפרפורים עם השניים הגדולים והדברים, ואז ישר טסתי, היה לנו קטע מצחיק שאני עוד לא נחת, אני עוד לא המראתי והיא עוד לא נחתה, כאילו, היה איזה כמה שעות בבית של הגדולים שהיו לבד. אז היה שבוע אינטנסיבי. אני אגיד לך משהו, אני מקווה שסיימתי לכתוב את הספר שלי. אז שלחתי היום את הטיוטה, כן, שלחתי את הטיוטה המתקדמת היום לפני כמה שעות בבוקר, כי עבדתי על זה בסוף כל הלילה, לפני שיצאתי פה למשרדים של השותפים. אני מקווה, בוא נראה, בוא נגלה אם זה כבר מספיק טוב. ואז בהחלט זה עשה לי הכי טוב. אתה מוכן להתחייב על הנחה למאזינים? ברור. שולחן 4? אתה תציג את הסרט בכמה פרסומות קבועות בפתח הזה, וניתן הנחה. אז אני אשמח. ושכחת גם לציין ששדדת ממני את המורה לאנגלית, את המורה לאנגלית של הבן שלי. אני מוכיר את זה, לא סתם שציינתי, זה מדהים. עשית לי... כן, היא מהממת. לבן שלי יש מורה לאנגלית, ועכשיו גם אדירי נהנה, הבן של יונתן נהנה משירותיה, אז זה מאוד משמח אותי שיכולתי לעזור. הוא היה בעננים אחרי השיעור. איזה כיף, איזה כיף. אז אני היה לי תנאי יחיד, גם אמרתי לה, קלי, שלא ייפול על הימים שלי. אין בעיה עם אדירי, not on my days, please. כן, בסדר. קיבלתי ממנה סלוט של שעה ביום ראשון, זה מה שקיבלתי. אמרתי לליאם, אתה תתאים את עצמך. היא אצלי ביום שלישי, אז כל השאר חופשי. אתה יודע מה עשה לי טוב? דבר עליי. זה כזה, וואלה, היה מעניין. אז בערב יום הזיכרון, שוב, על רקע, הייתי בבית, והגיעה הצפירה, ויצאתי למרפסת, ועמדתי בצפירה, ותוך כדי שאני במרפסת, הנוף שלי הוא על שנקין, ואני מסתכל, בכל דירה, אנשים לבד, עומדים דום. לא, הם לא, סליחה על המציצנות, אבל אני הייתי בחושך ואתם הייתם באור. ואני סורק, אני חושב 9, 10, 11 אנשים בכל בית בישראל, אנשים שהם לבד בחדר, ובאותה קלות יכלו להמשיך לשטוף כלים, ובאותה קלות יכלו, וואו, ופתאום זה הציף אותי, כמה באמת הדבר הזה מלכד אותנו, כמה זה באמת לא טקס, זה אישי. כל אחד בזמן הצפירה, זה ממש ריגש אותי, עומד בחדר, עומד במטבח, עומד במרפסת, עומד דום, ראש מורכן, וכולם לוקחים את הרגע הזה לעצמם. זה אפילו לא, זה כל כך סולידריות, שגם שאנחנו בחדר סגור ואנחנו לא יודעים שגילי מתצפת עלינו, הסיקו הזה, עדיין עומדים ומכבדים ומתייחדים, וזה היה סופר, זה באמת, היה לי איזה קטע כזה שאמרתי, וואו, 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 איזה DNA, איזה DNA. זה באמת יפה וזה מתחבר, אתה יודע, אתה מזכיר לי, בשבועות האחרונים, בגלל שיש צמיחה די משוגעת בהאזנות והצפיות, כנראה יש לנו אחיזה לא רעה בעולם המילואים והסדיר. וכותבים לך, כותבים לי, כותבים לנו בשולחן, אנשים שולחים תמונות מבינצ'בל, מכל מיני מקומות, ואני תמיד אומר לאנשים, מה, איזה תודה על מה שאתה וגילי עושים, תודה על מה שגילי ואתה... אז תגיד, אתה משוגע, אתה נמצא בינצ'בל, אתה אומר לי תודה. כאילו, אני חושב שאנשים אחרי 3 שנים האלה, יודעים להעריך, זה לא מובן מאליו. יכול להיות שעברנו תקופה מאוד ארוכה, שזה היה מובן מאליו, שאנחנו חיים את החיים שלנו ביום יום. אני זוכר את זה בשנות ה-90 שאני גדלתי, שהיה פיגועי התאבדות, באוטובוסים ובבתי קפה, ואתה יודע, דברים טריוויאליים, כמו ללכת לבית קפה בלי לחשוב פעמיים, הייתי בפיגוע בדיזינגוף סנטר. זה חודשים אחר כך, פחדתי לצאת מהבית, כל הזמן אמרתי, מה, אני אקח אוטובוס, אני לא. אז אחות של חבר שלי נהרגה שם, אחות של אסף עטיה. וואלה, וואלה. אוקיי. אז אני חושב שזה נובע מזה שבאמת אנחנו
אנחנו מבינים מה צריך לעשות כדי לחיות חיים בטוחים בישראל. וכן, כל פעם שכותבים לי מילואימניקים, או בכלל, או סדירניקים, או מה שזה לא יהיה, זה תמיד, אתה יודע... אבל יונתן, אתה יודע, כאילו... בטח תודה, גם אנחנו היינו בבינצ'בל, והעברנו את השרביט, וזה כיף, החבר'ה, אייפונים, שמייפונים, אריות. אריות, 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 אריות. ממש, ממש. אז בנימה שמחה זו, אני מודה לך, אנחנו הקלטנו היום כלא כמנהגנו ביום רביעי בערב, וזה בגלל שלדעתי מחר בבוקר אתה כבר על המטוס, בדרך אלינו. אנחנו נאמנים למאזינים ולצופים, אנחנו לא מוכנים. ממש, ממש, איזה כיף. ואתה יונתן, אני האמת, בינתיים פרס הפודקאסטר הולך אליך, כי תדעו לכם שזה היה זה היה לפני חצי שנה, יונתן יצא לטרק עם הילדים שלו, בהרים בשוויץ, והיה לו בתיק כובע, מימייה, סנדוויצ'ים ומיקרופון ואוזניות. נכון? יש לי כזה משוכלל. יפה מאוד. לא יודע אם שומעים טוב. לא, אני זוכר את זה, והגעת שם לאיזה שלה בהרים, ועלית על הפודקאסט. אז באמת, תדעו לכם שעכשיו אתם כבר לא משאירים לנו ברירה, כי אנחנו כבר מרגישים שאנחנו נחזב הרבה אנשים אם נפקשש את הדדליין של שישי בבוקר. תודה לך, תודה ליוני שאיתנו, המפיק, העל, תודה לאפרת, העורכת, וכיף איתכם, כיף עם המאזינים, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא, ונמשיך את מה שהתחלנו. יאללה, טיסה נעימה אחי, ואנחנו ניפגש בקרוב. שלום. יאללה, להתראות.